400 וחי פרקים של האנליסטים, כאן מאולפני האנליסטים וקבס התקשורת. מה שהתחיל בגשם זלעפות ונגמר עם הרבה עצבים ודמעות. יש לנו הרבה מה לדבר על אתמול, והרבה מה לדבר על ההמשך. נמצאים איתי שניים מהמכובדים ביותר, שאני באופן אישי מכיר, שקשורים לעולם הכדורגל. בוריים טובים, אור עמיגה. אלן, אלן. צהריים, כן. בוריים זה כאילו שילוב. בוריים סוג של בוקר, צהריים כזה, כן. בוריים, כל המונחים, עולם המסעדות, תבינו, לא? תגיד, מתי ייגמר העניין הזה שכאילו, אין מה לעשות, צריך לדבר על זה, שאתה אומר בוקר טוב, ואז בהתאם לנסיבות, או ביחס למה שאפשר, או כאילו, חיים בתקופה שהיא לא... רגע, אני עוצר אותך, מלאצ'י, שלום. אלן, מה קורה? לפני שאנחנו ככה זה, כנס לדיון הזה, מתי זה הולך להיגמר, או שזה בסדר להגיד בוקר טוב, איך זה עובד? הוא יגיד לך. אתה יודע, זה תמיד בא עם איזו הסתייגות. בוקר טוב, צהריים טובים, שבוע מבורך, כמה שאפשר. אני חושב שעד שה... בלי לבאס עכשיו, עד שהחטופים לא פה, אי אפשר להגיד בוקר טוב אמיתי או ערב טוב או זה, בלי להגיד בהתאם לנסיבות. כי עד שהאנשים האלה לא פה אצלנו ואיתנו... אנחנו אומרים את זה כאנשים שאוהבים אנשים, בלי קשר לפוליטיקה ולצד מסוים, כולם צריכים להיות בבית. קשור, כולם צריכים להיות בבית, ועד שהאנשים האלה לא חוזרים אלינו, עד אז אי אפשר לא להסתייג עם הבהתאם לנסיבות, כי חייבים איכשהו להזכיר אותם ולהיות בקונטרול. אז אני רוצה... לא צריך לדבר על זה, אבל... אז אני רוצה באותו עניין שנייה לשים את כל הפרק שנייה בפאוזה, ולפתוח עם אוהד מכבי תל אביב, רסם במילואים שי ביטון, זכרו לברכה, שהפרק הזה בעצם יהיה מוקדש לו. שי שירת בפלוגה ב' של גדוד 882-02, וכל חברי הפלוגה מספרים ששי היה בן אדם הכי מצחיק בה, עם לב ענק שתמיד דאג להרים את המצב רוח. חברה מספרים שמהלך המלחמה היה שר את השירים של מכבי תל אביב, והדביק אותם, והדביק את כולם בעצם באהבה הזאת למכבי. תמיד היה לו צעיף של מכבי תל אביב ומדבקה בווסט של ארגון האוהדים. המון המון אוהדי כדורגל מנויים. אתה יודע, בטוח שעוד עשרות שאנחנו לא מכירים, אבל פרק סלנס אוהדי כדורגל מנויים, לדעתי באזור 45 מנויים של מכבי חיפה, עוד לפחות 50 של מכבי תל אביב. המלחמה הזאת בעצם תפסה את כולנו. אנחנו, אני מסתייג ואומר... אני רוצה להגיד משהו, אני חושב שאנשים שואלים את עצמם למה אנחנו מציינים מועדים ואוהדים מכבי תל אביב. ודווקא במכבי תל אביב. אז אני בדיוק אומר, אני בדיוק על זה רוצה להגיד, יש המון אוהדי מכבי חיפה שגם אנחנו מציינים, אבל דווקא ברגע כזה של רצון להיות איזשהו ניסיון לעשות אחדות, שווה גם לציין את האחר ולציין גם... ודווקא ביריבה הכי ספורטיבית שלך, להזכיר שהכדורגל הוא חשוב, אבל יש דברים הרבה חשובים יותר, זה בטוח. אז טוב, לענייננו, בוא נדבר קצת כדורגל. קודם כל יש לנו סיבוב מהיר. לפני הכדורגל, אני גם רוצה להגיד. אה, בבקשה. אחד המכובדים ש... חד משמעי. כל הכבוד, כמה אני התגעגעתי אליו. אני כן יכול להגיד ש... אני כן יכול להגיד שהכיסא של הרכבת הוא נוח ונעים בדרך כלל, אבל הכיסא הזה של המנחה של הפרקים זה, תשמע... הצגה. מהכיסא הזה אני קודם כל מוסר דש לקבסנו, שנמצא בתאילנד. בפוקט. בפוקט. שיהנה. שיהנה, שיבלה, רואים את הסטורי, רואים אותו הרבה בלי חולצה ונהנה שם עם קוקטיילים, מגיע לו. לבריאות. מגיע לו, הבחור עובד קשה, ומגיע לו, ואנחנו מגעגעים אליו מאוד. אנליסטים פתיה, הוא יעשה אותו טוב. אנליסטים פתיה זה יפה, אני מאוד מאוד מאוד. אני לא יודע מה עושים שם באנליסטים פתיה, אבל... זה במקום רצועות, יש שם רצועות אחרות. הוא מקבל מסאז' ברצועות. אני מאוד מאוד שמח להיות פה. תשמע, לא בטוח שאת הממרחים של הלחם, יש לו שם בתאילנד. כנראה שהוא אוכל אננס ישר מהעץ, אבל לימון בלדי אין לו, פסטו אין לו, אריסה אין לו, וגם ממרח עגבניות מיובשות אין לו. עכשיו שים לב, בוא נגיד, למה זה ככה? למה זה ככה? שים לב. סידרת את זה לפעוק. נכון, נכון, לצערנו בוא נעשה סדר. בראש הטבלה לצערנו, הלימון בלדי ביתי, לימון הוא צהוב. לימון צהוב. במקרה הוא פה כתום. גם זה שהם בטבלה, זה מקום ראשון, זה חמוץ. נכון, טעם חמוץ, ואם אתה רואה יש פה כוכבית על הלכת, אתה רואה יש פה כוכבית קטנה, יפה. אתה בא לרמוז לנו על אליפות מסוימת, מסוג מסוים? לא, לא. הנה, פסטו ביתי, זה מכבי חיפה, מקום שני. זה בגלל שיש הרבה שחקני בית? מה זה? בגלל שיש הרבה שחקני בית. נכון, פסטו ביתי, יפה. יש לך פה אריסה ביתית, בגלל שבר שבע הם פרובוקטיביים וחריפים וזה. אהבתי, אהבתי מאוד. יפה, ויש לך פועל חיפה, ממרח עגבניות מיובשות, בדיוק כמו הקהל שלהם, בדיוק כמו הקהל שלהם, ממרח עגבניות מיובשות. שמע, מרבית פה מניפסט, אחי. אני לא יודע אם אני בנוי לכל החדות הזאת. אני לא חושב למי שהמצית על הלחם את הממרחים, חשב על זה ככה לעומק. חד משמעית לא, ואני אגיד לך יותר מזה, אם היה להם ממרח כחול, אז אין משהו שהוא כחול לריינה. יפה. אז לאבא בעל הלחם אם אפשר איזה מרח כחול. ריינה בפרק הזה, כי ריינה לא עשינו טוב השנה. לא עשו טוב לאף אחד, שמע, הם עושים עונה מדהימה. כן. אתה אומר לבאר שבע, אחי.
עכשיו. נכון, ניצחו אותם 1-0. מה? תקשיב, תסתכל על הם 6-6 בפלי אוף. מי היה מאמין? אגב, 6-6 בפלי אוף, וואו. 6-6, נקודות, לא 6-6. יש מצב תקדים. לא, 6 נקודות, מ-6 אפשריות. אני אשמע 6-6. יש מצב שזה וואחה תקדים. בקבוצה שסיימה את ה... קבוצה כזו קטנה לבוא לפלי אוף עליון, לתת כזה פתיח, וואו. חד משמעית. ועוד שני המשחקים בין הקשים. שמע, וגם משחקים כדורגל טוב. מדהים. מכבי תל אביב יוצאים לטרנר, ואז מארחים אותם. כן? לא, הפועל חיפה ואז יוצאים אליהם. זה כבר לא רלוונטי, אבל. כן, אנחנו נדבר על זה. זהו, סגרת, חתמת, נעלת? זה אני חושב שזה מזמן. בהפסד לריינה. אתה מנצח אתמול, זה נראה אחרת? אולי זה קצת משאיר איזושהי הרגשה יותר טובה ב... אתה יודע, נגענו במקום... אתה אומר, השקר היה ממשיך עוד קצת. האשליה שאפשר אולי, אבל שמע, עדיף לסיים את זה, שזה לא יתפוצץ לנו בפנים עכשיו ונלך אחורה והפרש יהיה הרבה יותר גדול. אז עדיף להישאר שם הקרובים, מה שזה יתפוצץ, ואתה יודע, כי זה נראה לא טוב, עונה אחרי אליפות, 3 אליפויות כאלה מפוארות, לרדת ולהתרסק ל-10 פלוס. מקווה שזה יצטמצם עוד טיפה בשביל קצת להמתיק את הגלולה. ליאור רפאלוב שומר על הנתון המדהים שלו. אין לו הפסד למכבי תל אביב בליגה, כל עוד הוא פותח בהרכב. תשמע, זה נתון פסיכי. אני מעריך שבקדנציה הקודמת שיחק מולם פחות 18 משחקים, כאילו זה נשמע נתון מטורף. זה בהחלט... לא, בבלומפיט בטוח ל-18. לא, בכללי. לא, בכללי. אין לו הפסד בליגה כשהוא פותח בהרכב, מול מכבי תל אביב. בשתי הקדנציות. מה, מטורף. טוב, סבבהו, סבבהו, בואו נפתח עם איזה סיבובון, כמו שהם סובבים את הממרח על הלחם, למרות שאין לנו פה לחם כי קבסה לקח אותו לפוקט. סובב לי, מלאצ'י. אני מתחיל איפה שסיימת, הסיבוב מהיר שלי זה ליאור, שבשבועיים האחרונים אני חושב אני ועמי גם מדברים על זה שהוא מנהיג חיובי, והוא מנהיג זה, והוא מכווין, והוא נותן, אבל לפעמים צריך את ה... את הצביטה באוזן הזאת, את הצביטה באוזן הזאת, וצריך את ה... מישהו שייתן איזה כזה חזיזה סטייל, שרי סטייל, שיעיר את הקבוצה, ואתמול הוא עושה את זה בשני מובנים, אני חושב, אחד על המגרש, עם הסיפור הזה עם סבורית, שלדעתי היה מכוון, והוא חיפש את, את ההזדמנות לעשות את הפרוגרסיה. למרות שזה קרה, אתה יודע, בהמשך יש לפעול של סבורית, לא משהו לא, שתלוש במציאות. בהמשך יש של סבורית, וש... שדור פרץ שם. הראה לנו עכשיו שגם דור פרץ נכנס בו, באותו מהלך דקה אחת לפני, אבל לדעתי הוא חיפש את זה, הוא חיפש להרים לזה, וגם דקה אחרי סוף המשחק, ברעיונות, כן, אהבת את זה? ליאור רפאל, אני אגיד לך מה, מבחוץ זה סופר שחצני וסופר... רגע, תזכיר מה הוא אמר קודם, שנבין מה מדובר. ליאור רפאלוב, הם העיפו כדורים לשמיים. בשמיני לאפריל 24, ציפיתי מהם ליותר. זאת מכבי תל אביב, העיפה רק כדורים למילסון ו... זה על משקל, זה תלוי בנו של יונתן כהן, או שזה... ציפיתי מהם ליותר. עכשיו תשמע, אם אחד מהקבוצה השנייה אומר את זה, אז אני מתעצבן לו. בבירור, ואומר, יאללה, שחצנות. שזה שלך, זה סבבה. לא, לא שזה שלי סבבה, אני חושב, עוד פעם, לא לוקח את זה לשלי זה סבבה, אלא אני חושב שהוא ניסה לתת פה מה שהוא עשה על המגרש, גם מחוץ למגרש, לעוד 8 משחקים הבאים, שדיברתם רגע על התרסקות והתגלגלות. להשאיר את המתח. להכניס איזה אש, כאילו, בקבוצה שלו, ולא מכוון למכבי תל אביב. אבל זה קצת שחצני ויעיר, אבל אני חושב שהייתה לזה מטרה מסוימת, זה מה שאני אומר. אני אקח את הסיבוב המהיר למה שדיברנו עליו מקודם, ואני חושב שאולי שווה גם לעשות עליו דיון באחרי הפתיח, שזה נתון די חריג, והשאלה היא כמה מצבים נייחים, כמה שרים ספגנו ממצבים נייחים מתחילת העונה בליגה, לעומת הקבוצות הגדולות, ונגעת בזה גם בפרק סיכום עונה סדירה, ומכבי חיפה סופגת עם אתמול 8 שערים במצבים נייחים מתוך 21 שערים, זה כמות פסיכית. זה כמעט 40%. 40%, מטורף. אני אמרתי לכם את זה, אני לוקח את הסיבוב מהיר. אני עשיתי אז פעם, זה פרויקט נייחים על קבוצות. 30% ו-30 וקצת זה... עונתי. זה C כאילו של קבוצות, זה שלילי מאוד, שלילי מאוד. יש מן הסתם כמה קבוצות פודדות חריגות, אבל בטח לא קבוצות מובילות שחוטפות כל כך הרבה גולים בנייחים. אנחנו על 40%, זה כאילו מאוד מאוד גבוה. אם אתה לוקח בחשבון... היותר, מה שיותר מציק בעין בנתון הזה, זה לראות את מכבי תל אביב ובאר שבע הרבה מאחוריך. זאת אומרת, מכבי תל אביב סופגת 3 שערים בלבד, והפועל באר שבע סופגת 2 בלבד. נכון, גם הם חטפו. באר שבע ספגה קצת יותר מאיתנו, מכבי תל אביב אותו דבר לדעתי, אפילו מצב של איבן שמה. אותו דבר, 21 לדעתי, ממש אותו דבר. אז שוב, זה אחוזים גבוהים, ובסופו של דבר, הדברים הקטנים האלה לפעמים מכריעים אליפויות, והנה נכנסת לפלי אוף. ואתה סופק 3 שערים, 2 מתוכם בנייח. פעמיים זה מכניס אותך לבור, אתה בפיגור 1-0 בגלל שערים בנייח.
וזה משהו שצריך לשים עליו את הדגש. אם אני מפרק את זה לגורמים רגע. רק מספרים שנייה, קצת לא עשיתי את המשחק שתיים האחרונים, אז בסדר, יכול להיות שזה קצת שונה. מכבי תל אביב עם 15% ספיגה בנייחים, והפועל באר שבע עם 11 או 12, משהו כזה. מה, זה מטורף. אנחנו עם קרוב ל-40. אז יש לי שאלה בעניין הזה, אתה תולה את זה, אם אני מפרק את זה לגורמים, אתה יודע, משחק ההגנה, שוער, המעטפת שהייתה לברק לצורך העניין ועכשיו אין אותה לדגו, כמה מתוך זה אתה, זאת אומרת, אתה תולה, בכמה אחוזים אתה תולה, אתה יודע, את זה בהגנה, בשוער שאולי, אתה יודע, אתמול גם הוא החליק, גם חוסר מזל, אבל מה מבחינתך הכי הרבה משפיע על הדבר הזה? מכל מה שאמרתי, אתה יודע, אם זה הגנה, מוכנות, תרגילים, שוער, אז התשובה היא הכל, אבל תראה, בשני המשחקים האחרונים, אני חושב שאתמול זה החלקה של שריף, אבל בסדר, זה עליו. מול נתניה בגביה, אני גם חושב שיש שם איזושהי בעיה ביציאה קדימה לכדורי גובה. אגב, דיברנו על זה לפני השידור, גם הקטע של ג'וש. היה חוטף אותו דבר. רגע, אז למה אני אומר לך את השילוב של הכל? כי בבירור יש לך פה שוער שיש לו איזושהי בעיה בנקודה הזאת, בבירור. ועכשיו אני חוזר להכל, גם ג'וש, בדיוק לשם רוצה להגיע, גם ג'וש הייתה לו בעיה, אבל העבודה הקבוצתית סביב האזור הזה ידע לחפות על החולשות שלו. זאת אומרת, לא תמיד אתה תלוי בחוליה אחת שלך, ואם יש לך חוליה אחת חלשה, אז הצוות המקצועי צריך להבין את זה ולייצר סיטואציה אחרת בעמידה לנייחים בהגנה, או לייצר אנשים, נניח, אתה יודע שהגולים האלה הרבה פעמים באים מהקרוב, לפעמים אצלו, שהגבוהים בקרוב, שפה, לא ניכנס לכל המתודות שאפשר לעשות התאמות. לעשות התאמות. אגב, היה מעניין אותי לבדוק, בלי ועם פיירו, כמה זה משפיע. כשהוא על המגרש, אתה יודע, זה עוד עמוד חשמל שעומד לך שם בהגנה, שווה לבדוק את זה. זה הרבה יותר משמעותי, זה בטוח, אבל עדיין, גם אם או בלי, אפשר לעשות התאמות. לא, אני לא אומר שזה, אתה יודע, גיים צ'נג'ר, אבל אני מעריך שיש לזה משמעות מסוים. גיים צ'נג'ר זה הסדנה של קבסה, הוא לא פה, אז נפרגן לו לסדנה של המנהלים. עכשיו הוא עושה סדנה למנהלים בפוקט. אחי, הוא עושה הכל, בוא נסכם ונאמר, הוא עושה הכל. חוץ מכלים בבית, זה מה שסיוון זרקה לנו, הוא עושה הכל, אחי. כן? כן. האמת שקבסה יש לו פרצוף שאחד שלא עושה כלים. לא עושה כלים, אחי. חל, אחי. שייך סעודי. אז אני אומר שזה הכל, אגב. זה גם, אגב, פיירו וגם שימיץ, שאני תשכח שאם הייתי... למרות שסק שימיץ די די סיים, אתה יודע. לא, אבל היו משחקים שסקו ביחד, נכון. ואז, תשמע, הוא פיירו ו... סק שימיץ ופיירו. אין מה, סתכל על ההגנה של מכבי, בכללי על הקבוצה, יש לך איזה מישהו ש... בוא נגיד, היה לך איזה מיסמצ'ים שם, יש לך דור פרץ שהוא גבוה, ויש לך את... נחמיאס קצת. נחמיאס. כן. תראה, תשמע, אתמול גם... למעט החלקה של שריף, הם לא עשו כלום בנייחים. אבל חטף את הגול הזה, אז אני אומר, זה שילוב של הכל, ושילוב של צריך לדעת להחביא את החולשות במקומות כאלה. כל מאמן באזורו, דגו ומאמני הנייחים וזה, צריכים לדעת לעשות, מה הם עושים? הרי הם מדגישים את החוזקות שלך, והם מנסים לצמצא, או להעלים את החולשות שלך. למזר, ופה... אגב, נייח, קורה קרובה, היה שם מישהו. קורה קרובה מול זהבי, כאילו משהו שם בהירחות מרגיש... לא מספיק שלם. וכי עלה לך ביוקר, קיבלת הכל, אתה, אין יותר קשה מלהיכנס לפיגור, אתה יודע, גם ככה המצב היה, אתה יודע, המומנטום היה הפוך עליך. תרף ניגע בדיוק מה היה שפתאום, אתה יודע, התפקה כערב. דקה 13, מבול מטורף. אני הייתי 6 מטרים בערך מהשאר של קיוף. מאחוריו, מבול מטורף, הקהל שלהם בהיסטריה, זה אבי משתיק אותנו, אתה יודע, רץ ומשתיק את הקהל. הרגשת שאתה לא יכול לחזור ביום הזה, בדיוק. הרגשת שזה יכול להיגמר רק בכיוון אחד, ותשמע, בסוף אתה יודע, בסוף אתה יוצא מאוכזב, חשוב להגיד. חד משמעית, כי בסוף, שוב, עדיין יש איזושהי נקודות אור שאפשר לקחת להמשך, ואתה יודע, אומרים, גם דיברנו על זה בהרבה מאוד פרקים, שאיך שאתה מסיים את המשחק הזה, אתה מתחיל את המשחק הבא. אז אם מכבי כן תצליח לקחת את המחצית הזאת ולהשליך אותה באמת למשחקים הבאים, אז אתה יכול להיכנס לשום מומנטום טוב, גם להבטיח ככה באופן סופי במחזורים הקרובים את המקום השלישי, את המקום השני, סליחה, לתבור איזשהו פער מהפועל באר שבע. אבוא אם לא תבטיח את המקום השלישי. או תחשב שידו, כן. שמע, אתה צוחק, אבל זה... לא, את השלישי, אבל אין את השני. נתת לנו נתון מדהים לפני המשחק לגבי החזקת כדור, אתה רוצה להרחיב? יאללה, בוא ניתן את זה ואז ניכנס. רגע, אתה לא עשית סיבוב מהיר. נכון. הסיבוב מהיר שלי, סוף המשחק, לא יודע אם ראיתם, לא יודע אם ראו את זה בטלוויזיה, אבל ראו את זה במגרש. דגו, קודם כל יש איזו מחווה מאוד יפה שאני מאוד אוהב אותה בתור אוהד של הרבה מאוד שנים. דווקא היום, כאילו, אתה יודע, דווקא בבלומפילד, דווקא עם כל הזה, אדם טורף את סוף המשחק, אוהדי מכבי תל אביב כבר כמעט ולא היו שם, חוץ מזה ילד מעצבן שקילל את כולם ו... יש מצב שהוא לא איתנו, אבל כולם באו עד אלינו, וכאילו דגו בא ודחף אותם לכיוון הגדר. עכשיו זה דגו לטוב ולרע, הוא מיסטר נייס גאי,
תמיד אני אומר, הוא מאוד ג'נטלמני, הוא מאוד נחמד, לפעמים זה קצת באוכריך. לפעמים אתה צריך להיות קצת בסטר, תמיד אני אומר, שוב, אני לא בא להקיש על העונה השנייה, אני יודע מה אתה אומר. אתה יודע, התכתבנו על זה הרבה בוואטסאפ. נכון, אנחנו מדבר על זה עוד הרבה, אבל כאילו מרגישתי, מצד אחד הוא מאוד מכבד, הוא ג'נטלמן, לא שמעת אותו אף רגע בעונה מדבר על חזיזה, או על מישהו שלא נמצא. שוב, האופי שלו הוא אופי של גבר אמיתי. ולפעמים, בטח במכבי חיפה, אולי תהיה קצת יותר רע, למרות שבסוף, אתה יודע, הגמוניה חזרה אלינו בזכותו. אז יש פה כזה... אני אגיד לך משהו רק על זה. אבל רגע, רק אני אסיים את הסיבוב, רק אני אסיים את הסיבוב. סליחה, נכון. התחלתי אותו עם דגו, אני מסיים אותו עם הקהל. אני אמנם לא אובייקטיבי, כי אני חלק מהקהל הזה, אבל תשמע, שפו ענק. הצגה. בגשם מטורף, בטקו שהסקת אותו במאמץ רב, יצאת מאוכזב, האליפות כנראה אצלם, הכל נגדך כביכול בתקופה הזו, ושמע, מטורף, באמת, העידוד, ואז זה מטורף. ואפילו ישרו קו עם העניין האבוקות, ולא זרקו לדשא, והיה מופע מאוד יפה, ו... הדלקת, אבל שרת ביציע. אתה הדלקת, אתה? לא, אני לא הדלקתי. גבוה, אחי, אם אני מדליק, רואים אותי. כן. זה הבעיה שלנו, גם אני ואני... לא יכול, אחי, לא יכול להתחבש שם. בצבא תמיד אכלנו. לא יכול להתחבש שם, אחי. עם החיוך שלי תמיד הייתי רואים אותי חייך בגובה, כאילו. בלגן, אחי, בלגן. אני רק אגיד לך משהו קטן, כי זה גם זה שווה את הפרק הקודם, וקבס הדיבר על התקשורת, ועל איך דגו יותר מדי טוב עם התקשורת. במשפט אחד, אני לא חושב שג'נטלמניות וטוב הם חולשה. אני אגב רואה את זה, שהוא נותן לכל אלה לשאול אותו במסיבות התנאים ולכל זה. אני אגב, כשאני מסתכל על זה, אני תופס אותו סופר חזק. אין בעיה, אחי. אני אענה לך בנינוחות, בקור. לא מאבד את זה. ואני מטטא אותך מתחת השטיח. זה, כל הסיפור הזה שבחר היה משתיק אותך במבט, או מצמית אותך במבט, מבט מצמית, מה שנקרא, וזה, זה קיים. אבל יש בזה משהו. זה קיים עליי, אותי, זה לא מרשים. לא, לא שזה מרשים. הסגנון של בחר מרשים בדיוק כמו הסגנון של דגו. זה שהוא כאילו נייס גאי עם אחרים וזה לא מזיז אותו במילימטר, זה עוד יותר, זה לא יודע אם עוד יותר, אבל זה גם כוח. זאת אומרת, אתה קורא גם לזה סוג של קריזמה. נחמדות היא לא חולשה, וכל עוד אתה לא רך. אני צריך לדעת איך זה מתבטא שם בחדר הבשה, אבל נחמדות וטוב ועדיבות הם לא חולשה. הם לא, לעתים מאוד גדולות מתבלבלים איתם עם רכות. זה לא בהכרח אומר שזה רך. זאת הגישה שלי. אני חושב שבשביל להיות מאמן במכבי חיפה, צריך שיהיה לך איזשהו סט כלים יותר שלם ברמת התקשורת. באופי? ברמת הכדורגל. כן, אני חושב שאתה צריך גם לדעת מעבר להיותך מבין כדורגל טוב, ולדעת להתאים את המערך, או לעשות כל הכנה כזו או אחרת, זה גם לדעת לנהל מעצמה. אתה מנהל מעצמה. אתה לא מאמן של עוד קבוצה, ואתה לפעמים צריך לתת בתקשורת איזשהו סי, גם להנהלה, גם לשחקנים, לדעת להעביר ביקורת, גם מבפנים, ולפעמים הטוב הזה, שוב, אני לא אומר שזה איזשהו פגם, ורואים, ואתה יודע, כל דבר שאומרים, מתחילים להגיד על מסי דגו, זה איזה בן אדם הוא, וכמה הוא מאמן טוב, ואיזה, ויש לו לב טוב, והכל טוב ויפה. אני חושב שכדי לאמן את, וצריך, מה שצריך להיות כדי לאמן את מכבי חיפה, זה איזשהו ערך מוסף. ופה, אני לא אומר שזה מה שהפיל לך את העונה. יש הרבה מאוד דברים שהפילו את העונה שהם לא קשורים לדגו. רוב הדברים שקרו העונה, לא קשורים לדגו. אבל אני חושב שלצערו, שוב, באמת, זה הכל התנקז למקום אחד. אני שואל אותך, אחי, איפה ראית את הביטוי של החולשה, מה שאתה קורא חולשה? לא, לא אמרתי חולשה. רגע, שנייה, שנייה, שנייה. כי... מול התקשורת, סבבה, שאלו אותו, לא שאלו אותו, זה לא השפיע על אף אחד, זה לא השפיע על הקהל, זה לא השפיע, עד לרגע הנפילה המקצועית, אני רוצה להגיד לך משהו. עד לרגע הנפילה המקצועית, שהוא נמדד על פי מקצועית, זה לא השפיע על לחץ התקשורתי, זה אחד. בחדר ההלבשה, היה סיפור קצת, אולי סק יצא מפרופורציה, אולי זה, אולי זה, זה קרה גם בעונות של גדולים, זה קורה בכל קבוצה. של גדולים ממנו, אחי, של אנשים שרבו מכות בחדר ההלבשה, זה סיפורים שיש בכל עונה, בכל קבוצה. אז איפה ראית את הנייס גיי הזה? מפיל אותך. אני אגיד איפה לך, ראית אותו מכשיל? אני אגיד לך לדעתי, יכול להיות שאתה לא תסכים איתי, זה לגיטימי. סק חזר מאליפות אפריקה, להרכב. אני חושב שזה קצת להימנע מאימות, אם אתה שואל אותי. שיבינץ נתן פה לא, תצוגות, את הצוגות, לא קיבלת גול. מקצועית? לא קיבלת גולים. זה היה נפל? לא קיבלת גולים עם שיבינץ, אחי. עד התקופה של איזה חודש, תקנתם אני טועה. ואז הוא החזיר אותו, שהוא לא רצה לפגוע במרקם, אז הוא עשה שלושה בלמים כדי שיהיה מקום לכולם, ולאט לאט טיטה את שימיץ החוצה, שוב, יכול להיות שזה מקצועי והכל בסדר ואני מכבד. זהו, אני חושב שזה... לדעתי זה הרגיש קצת, אתה יודע, להימנע מאימותים, כי מול שימיץ הרבה יותר קל להתמודד מאשר מול סק, שוב, אתה לא חייב להסכים, זו התחושה שלי. לא, אני תוהה, אני רק אומר ש... ובוא, מקצועית, שימיץ כרגע, אתה יודע, קח את שימיץ בחודש שהוא שיחק בלי סק, היה טוב יותר מאשר סק עכשיו. לא יודע אם הוא היה יותר טוב מסק, אבל הוא היה טוב. מסק של עכשיו.
זה, אוקיי. השאלה באמת מה זה, זה אם זה שיקול מקצועי או, בדיוק. או אישי, כמו שאתה מנסה להגיד, כאילו אישי. אני חושב שהשיקול היה מקצועי, ואני חושב ששימיץ' מעולם לא היה בתוכניות של דגו, ואז הוא פתאום באמת נתן איזושהי ריצה. כן, אבל גם דגו מצליח, טובה. לא היה בתוכניות שלנו. לא, נכון, רגע. בסוף אתה מתמודד, אתה יודע, אתה חייב מה שקורה. אז אני אומר, אז הוא לא היה בתוכניות של מקצועית ולא לא, לא בנה עליו, הוא נתן, זה בדיוק מה שאתה להגיד, הוא נתן ריצה טובה, הוא אמר, אוקיי, יש פה איזה משהו שאני צריך להקל אותו, להכיל אותו, וניסה למצוא לו מקום, לא כדי להסביע את רצון סק, לדעתי, הוא בנה על סק בלה מקצועי ראשון, ואז הוא אמר, יש לי פה מישהו בריצה טובה, זה לא יכול להיות בחוץ, ואז זה קרה מקצועית פחות טוב, אני חושב שזה היה יותר מקצועי מאשר אישי, אבל אולי פה אני טועה, אני מסכים איתך. לא, אבל אני איתך, בסוף, סופו של דבר, כמו שאתה אומר, להיות נחמד זה לא פגם. לא, וגם זה לא הכשיל אותנו בשום סיטואציה, כל מה אומרים, התקשורת, הפועל, איפה לא, זה הכשיל לא, אותך, הנייס גאי הזה? איפה זה הכשיל אותך? במקצועי זה לא הכשיל אותך. בדיוק. ובמקצועי יש לי מלא מה להגיד, אני לא יודע אם אנחנו נכנסים לדיון הזה עכשיו, אבל על כאילו העונה של דגו. אתה יודע, נסכם ונאמר, אני אגיד שני דברים ברשותכם. א', אני חושב שהאכזבה מדגו, מסוימת, כן, אני מסייג את זה, מסוימת מאוד, היא בזכות דגו, ואני אסביר. הגעת לעונה, נטול שאיפות מיוחדות, הוא גרם לך להאמין, הוא סגר פער של 10, בין אם זה מילסון באפריקה או לא באפריקה, זה לא משנה. סגר פער של 10, הביא אותך לקמפיין מאוד יפה באירופה, מאוד מכובד, ומקום ראשון. בסופו של עניין, עזוב שאחרי זה ירדת בגלל נקודה בית הדין וזה. אז אתה בעצם מאוכזב כי הבנת שאתה יכול. לא ציפית להיות במקום הזה באמצע העונה, ובזכותו היית, ואז בגלל זה בעצם התאכזבת ממנו מהסוף של הזה, כי קרסת סוג של דווקא במניטיים האמיתי. דבר ראשון, דבר שני, לא זוכר מה רציתי לומר, אז אני מעביר את הכדור אליך. רגע, אני חייבת לך פה איזה אנלוגיה על הסיפור הזה. או, אנלוגיה אני אוהב. זהו, אני יודע שאתה אוהב. אנלוגיה אני אוהב, כן. אני נכנס לבור של המקצועה, אתה מבין? אני לא יודע אם אני יכול להיכנס... זה כמו שעכשיו אתה, לצורך העניין, מלך האנלוגיות פה, זה כמו שאתה יחסק אחד על אחד טניס, דודי סלע נגד נדל. אתה מחמיא לי שאני דודי סלע באנלוגיות. אבל אני אגיד לך משהו, אחי. העונה הזאת, העונה, כל עונת כדורגל היא מרתון, במיוחד העונה הזאת. חד משמעית, NBA, עונת NBA. זה לא נורמלי מה שקרה בעונה הזאת. ואתה כאילו הבאת רץ מרתון זה, ואתה פתאום, אתה מחתים את הרץ מרתון שהכי טוב שאתה חושב שזה, ואז פתאום אתה בא ואומר, אומר לו שנייה לפני קו הסיום, שומע אחי, לא קניתי לך נעליים טובות, בסדר? סבבה, סגור. ושומע גם הגופייה שאמרנו שהיא מנדפת זהה וכל זה. זה לא זה. אז עזוב, זה לא זה. זה משל הקבוצה שלו למי שלא מבין. אבל הוא יוצא לדרך, אומר לך, הכל טוב, אני יוצא. רץ, אחי, רץ, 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 רץ. לאורך המסלול, פתאום, אחי, הבקבוק של המים שקנית לו גם מתפרק, אחי. והוא מתפרק ואין לו מים, והוא ממשיך לרוץ הבחור, והוא רץ, והוא רץ, והוא רץ, ואז הוא מתחילים לשפוך לו שמן על המסילה, והוא ממשיך לרוץ הבחור, והוא רץ, והוא רץ, והוא רץ, ופתאום הוא נהיה ראשון. ואחרי שהוא נהיה ראשון, מתחילים לשפוך לו דוקרנים וזכוכיות על המסלול, והוא רץ, והוא רץ, והוא רץ, והוא נהיה ראשון. ואז, קילומטר לפני הסוף, הוא קורס מהעייפות. כדאי. ואז אתה יודע מה אומרים? בוא נה, אמרתי לך שהוא לא יודע לרוץ. אהבתי. אהבתי. אמרתי לך שהוא לא יודע לרוץ. אהבתי. אהבתי מאוד, אחי, ואני גם מקבל את זה. הבן אדם קיבל כלים, אתה השוות את זה לעולם הרכב, ברק בחר קיבל רולס רויס, נסע עליה אחי, כמו אני לא יודע מה, ואני מת על ברק, והוא מקצועי, אני לרגע לא מוריד ממנו. דגו קיבל יונדאי אקסנט במקרה הטוב. מקרה טוב. אבל זה... זה הסיפור בסוף, אחי, זה הסיפור. ושמים עליו כאילו איזשהו משהו... אגב, תקשיב, מי שיחזור לתוכניות שלנו בתחילת העונה, וגם בנפילה הראשונה של, כביכול של הפער 10 הראשון שנפתח, הביקורת הייתה לא על מסי דגו, אלא על מי שבנה את הסגל הזה. ואני חושב שהיא הביקורת הרבה יותר גדולה שצריכה להיות בסוף העונה הזאת, שכולם ישימו את המפתחות ותיגמר העונה. הביקורת צריכה להיות אך ורק על מי שבנה את הסגל, כי לא הגיוני, שאתה יודע, מסי, עזוב, הוציא באמת יש מעין מהסגל הזה. מי זה אמיגה? אלברמן? מי שבנה את הסגל? מהראש מערך של המנהל המקצועי? מהראש מערך המקצועי שקיבל מאיתנו פה מחמאות, אגב, אני אגיד לך עוד משהו, קיבל מאיתנו מחמאות, זאת שנה לא מוצלחת שלו בכלל, תכף אני אתן לך פה כמה אנקדוטות על זה, לא שאני מגלה למישהו משהו, כן, זהו, זה די פרוס על השולחן. כן. אבל גם מערך כזה שעונה אחת לא מצליח, אני גם לא בעד, פטר את כולם, ברור שלא. תעיף את כולם, נתנו לך 3-4-5 שנים מוצלחות מאוד עם רכש. חד משמעית. אתה לא יכול כאילו, עונה אחת לא קרה, שום, לא קרה. עכשיו, יש קבוצות הרבה יותר גדולות במכבי חיפה, שנובלות עם רכש. הנה, תקח דוגמת מנצ'סטר יונייטד, לא משנה כמה כסף הם שמים ואת מי הם מביאים, הם עדיין נראים כמו שהם נראים, ולא רלוונטי. וכבר 10 שנים. לא רלוונטי בכלום. בוא, כן, עוד טיפה נצלול לתוך זה שנייה.
שאני אומר על דגו שהוא לא קיבל את הכלים, אז כולם יודעים כל הסיפור מלחמה וזה וזה. בוא נפרוט חוליות בקבוצה, בזריז, כי עשינו את זה כבר 100 פעם. שני בלמים טובים מאוד יש לו, אין לו בלם מחליף. יש לו שימית שדיברנו כן, כן, לא, לא, לא. חוליית שוער זה נקודת חולשה לאורך כל העונה. זאת אומרת, הבן אדם, שים לב עם כמה עמדות מתוך אחת. אני לא חושב שזה מובהק בצורה שאתה מתאר אותה. שוער היא לא חולשה מובהקת. אתה יודע מה, סתכל ביחס לעונה שעברה. שוער הוא לא חולשה מובהקת, סבבה, אני מקבל את זה שריף גם. לא, זה לא שאני אומר ששוער כעמדת השוער היא לא, זה לא, זה קיום ספציפי. אתה יודע מה, אחי, לא חושב שבעונה רעה. אני אגיד לך משהו, אחי הקטן, אגדיר את זה הכי יפה. הוא הבעיה ה-15 שלך. מקבל. סבבה, רגע, שנייה. סבבה, הוא גם נתן לנו נקודות, הוא גם לקח. נכון. אז יש פה איזושהי בעיה, כמו שעמיגה תמיד מטיב לתאר, בעונה שעברה, לא חשבת שאלה יהיו השוערים שלך. זאת לא עונה גרועה. אז אוקיי, שוער, מתנדנד בו נקרא לזה, סבבה. בלמים יש לו שניים טובים, אין לו מחליף. עמדת עם מגן ימין סגורה, סונדגרן ופיינגו, סבבה. שמאל, אין לו מחליף לקורנו, חצי עונה, אין לך. מה זה חצי עונה? עונה וחצי. עונה וחצי. לא, עכשיו, לא, מדבר על העונה עכשיו של דגו, כאילו. חצי עונה, אין לך מחליף, הוא הפצוע הזה, אין לך מחליף למגן שמאל. אין מגן שמאל, אפילו מישהו שאתה אומר, טוב, חצי, ואני אשים אותו שם, אין. יפה. עמדת 6, עמדת קשר 6, אחת העמדות החשובות בכדורגל המודרני, אין מישהו שהוא אמיתי 6. יש לך כל מיני פתרונות, אלי וסונגרן, וזה כל מיני ששחקנים שזה לא העמדה שלהם, 6. ושואו שהביאו אותו, גם עד שהוא התחבר. הביאו לו מאוחר. רק זה אני אומר, אני לא נכנס לכל הסיפור, אני לא רואה לך עמדה, רגע, אני עובר איתך. עכשיו ככה, קשרים קדמים, יש לך כאילו פה את רפאלוב, שרי וקינדה, כל אחד עם הסיפור שלו. אין ג'אבר, אין זה, כלום. שרי, זה רפאלוב לא יכול לשחק 28 משחקים בעונה והוא משחק. לא בקצב הזה. שרי מתחילת העונה בהולנד, לא בהולנד יוצא, חוזר, לא זה, לא פה, לא שם, וקינדה הגיע בסוף ונותן קצת את שלו, אבל גם, אוקיי. אז שני קשרי 8-10, אתה מוגבל, אין לך מחליפים. אני גם מדבר לך רק על ה-11, מחליפים אין לאף עמדה. אין לך מחליף באף עמדה. כנף שמאל, אין. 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 יש פתרונות כמו לסובוי, אין. כנף ימין, יש לך אחד שהוא קילר, נותן הכל, אתה לא יכול להחליף אותו דקה. דקה הוא לא יכול לרדת מהמגרש, אין עמדה, אין קבוצה בעולם שיש לה שחקן שלא יכול לרדת דקה מהמגרש. וחלוץ, יש לך אחד, פיירו, זה קצת גם על דגו, היה יכול לשחק עם דין דוד יותר, שורנוב נפצע וכל זה. זאת אומרת, מה שאומר לך, בתוך ה-11 שים לב כמה אילוצים בכל עמדה יש לך, ומחליפים עין. עכשיו את כל התיק הזה יושב על דגו. וואלה, בעיניי, לא יודע. שמע, כדורגל, אבל זה כדורגל בסוף. לא, אבל שמע, זה לא כדורגל בסוף. לא, הכדורגל בסוף. הבן אדם קיבל יונדאי אקסנט, אחי. אין בעיה. בלי דלק. אבל כולנו יודעים. בלי דלק. בלי דלק, אחי. כי הדלק זה המחליפים. אין דלק. אין דלק. אין דלק. מי בסוף שלם את המחיר? סע, רוץ מראטון. סע, סע, אחי. אבל מי בסוף שלם את המחיר בעולם הכדורגל? אנחנו לא, אתה יודע, אנחנו לא יומיים בזה. כולם יודעים שברגע שיש כישלון מקצועי, שוב, כישלון מקצועי, גם אם זה של כלל הסגל או כלל המערכת, בסוף הראשון שישלם את המחיר, זה המאמן, כי זה הכי קל. לא נכון. לא נכון, גם את זה כתבתי לכם בקבוצה. לא, הוא לא אומר שזה נכון לעשות, הוא אומר שזה מה שקורה עובדתית. אז אני אתן דוגמאות, במקומות שאני חושב שהם מתוקנים בעולם, מיכאל ארטטה, היום מוביל את הארסנל, מוביל את הפרמייר ליג מול שתי מפלצות, סיטי וליברפול, שלקח כל אחת מהם לבנות אותם 7 שנים, מול קלופ וגוארדיולה, סיים עונה ראשונה מקום שמיני, עונה שנייה מקום שמיני, והיום הוא מקום ראשון. לא יודע איך תסתיים העונה, לא יודע אם לקח חליפות או לא, אבל הוא בועט בפפ גוארדיולה ובקלופ, זה שני ענקי כדורגל. טופ לבל, אין פה מנדבר. אלכס פרגוסון סיים בעונה הראשונה שלו, אני אישית, המאמן הזה הוא בשבילי ספר אחד לדעתי. אלוהים, סיים בעונה הראשונה שלו, אחי, מקום 11 במנצ'סטר יונייטד. אלוהים לא נפל מהשמיים ולא קרה שום דבר, אחי. ועכשיו, הבעיה של דגו בגדול... היא בחר. שיש את בחר על הקווים, כי אז כבר הדילמה נהיית אחרת וקשה, וכל מה שאמרתי מקבל איזה סתירה לפנים. אם זה לא בחר, אני לא רואה שום מועמד אחר יותר טוב ממנו. אתה יודע, שחר ואלברמן קראו לדגו ולברק בחר להגיע לקזינו. סבבה, הם הגיעו לקזינו, ואז שחר נתן לברק בחר מלא מלא כסף, לך לחדר פוקר VIP, תקבל מסאז' אלכוהול חופשי, ומה שאתה לא רוצה, תביא כסף. ואלברמן נתן לדגו 4 ז'יטון, אמר לך, לך לרולטה. לך. שים הכל על 8 שחור, שים הכל על 8 שחור, נראה אם תביא אותה. מה ציפית? לא, באמת. עכשיו, אתה יודע, הם יצאו מהקזינו, ברק מבסוט, אחי, מלא כסף, ודגו, אתה יודע, מסכן, אחי, כוס של קולה כזה, אתה יודע, כוס קרטון של... לא, אגב, שלא, שאני כן רוצה להיות מאוזן. אבל רגע, הנקודה השנייה. אני משפט אחד אחרון. דגו עשה טעויות. בניהול משחק מול ריינה. יש מי שלא עשה טעויות? בדיוק. אבל למה אני רוצה להגיד? בדיוק.
יש איזושהי אקסיומה כזאת, כולם חושבים, דגו עושה טעויות, עושה, אין שאלה, עושה, התעקשות על מערך שלוש, אבל אני אומר לכם, שאני ישבתי וראיתי משחקים, גם בעידן בחר הגדול, והוא גדול, הוא ענק, הוא עצום, אין מה להגיד על המאמן הזה, ועשה טעויות בעיניי, שהיו סופר קריטיות במשחק, ואתה יודע מה קרה בסוף כל טעות? אצילי. בא לו אצילי ודפק אחת לחיבור, או בא לו שרי ודפק אחת לחיבור, או בא חזיזה ודחף אחת לקצר מדי לוקאסן, קצר מדי לוקאסן, ונתן בראש אחי, ובסופו של יום, לברק בחר היה שחקנים עם קילר אינסטינקט שהוציאו אותו מכל בור שהוא נכנס אליו, ולדגו יש שחקנים שרק לוקחים את חפירה וחופרים את הבור עוד קצת. אני קצת מגזים, יש שחקנים טובים גם בזה בקבוצה היום, לא, אני קצת מגזים, אבל אף אחד לא יוציא אותו מהבור. יש למכבי חיפה היום שחקן אחרי אחד, הוא כבש שלושת השערים האחרונים של הקבוצה וקוראים לו חלילי, זהו. ובשמאל. תן לי עוד שחקן אחרי אחד, עמיגה. יותר מזה, אני אגיד לך מה יותר מעצבן, שאף אחד לא בנה עליו שהוא זה שהוביל את הקבוצה. אגב, שני השחקנים שהוציאו אותך מכל הבורות שנכנס עליהם, זה שחקנים שאף אחד לא בנה עליהם, כאילו, לא שלא בנו עליהם. כן, לא ברמה הזו. בדיוק. בנו על חלילי ובנו על רפאלו, אבל המשקל ששמו עליהם על הכתפיים הוא לא משהו. אז אני אגיד לך, לפני שנראה לי עדיף שנתחבר תכף למשחק שהיה אתמול, אבל אני חייב להגיד עוד איזשהו משהו באמת להקשר הזה של ברק בחר. אנחנו, הציפייה שלנו כאוהדים, ובגלל זה הדעה הרווחת כיום בקרב אוהדי מכבי חיפה, זה להחזיר את ברק בחר. למה? כי אתה יודע שברגע שיבוא לפה מאמן כמו ברק בחר, כל השדרה הניהולית תתיישר לפי קו אחד, שעכשיו צריך להשקיע, שעכשיו יש פה מאמן שעם דרישות, וזה משהו שמסי דגו, עם כל הכבוד למסי, לא יכל לעשות. לא שהוא אשם, זה פשוט מכורח הנסיבות, כי הוא מסי דגו. לא, שוב, הוא איש מקצוע, לדעתי הוא ייתן את הטון הרבה מאוד שנים פה בליגת העל, והוא יהיה מאמן מהבחירים שיש פה, אבל כרגע, בנקודת הזמן הזו, הוא לא יכול לבוא בדרישות, וגם ההנהלה מורידה ציפיות, כי אתה יודע, זה כל העונה הזאת נראית ככה, וכשבא לפה מרק כמו ברק בחר, אז כולם מתיישרים. זה הכל, זה דעתי. מסכים, סבב. שאלה אם אתה רואה סינריו, ובזה נסיים באמת, נעבור לאתמול. שאלה אם אתה רואה סינריו שבא דגו לשחר, ואתה יודע, אומר, תשמע, הרווחתי לדעתי משהו מסוים, תן לי עוד עונה, אבל עם כלים. כי בוא, עונה עם כלים הוא, אתה יודע, הוא ייתן. לא רואה את זה קורה, לצערי. כאילו, לא רואה את זה קורה. אני מסכים איתך שאני לא רואה את זה קורה, לצערי. אני חושב, כמו שאמרתי, לדעתי הטרגדיה של דגו היא שבאמת בחר פנוי על ה, ומה שנקרא, כן. מתחמם על הקווים. כי קשה לכל מנכ״ל או מי שזה לא יהיה שמנהל... לסרב לפיגורה כזו. לסרב להצלחה מוכחת, וכשאתה משקיע כל כך הרבה כסף אתה... זה קשה. ולכן הדילמה פה היא באמת אמיתית. עם כל הטוב שאמרתי על דגו, הדילמה היא קשה ואמיתית, כי יש לך מישהו שאתה יודע שייתן לך את זה, אתה יודע שייתן לך את זה. חבר'ה, אין צדק בכדורגל, עמיגה, בוא נדבר על אתמול. אין צדק בחיים. לגמרי, רואים את זה עכשיו ביום יום המטורף שאנחנו חיים בו. בוא נדבר על אתמול. מה ניסית להשיג? מה ניסית להשיג? אז קודם כל, אני חושב שדיברנו על זה גם בפרק הכנה, מכבי חיפה באה מוכנה מאוד לאלמנט הכי בולט של מכבי תל אביב במשחק, שזה מילסון. אבל בשאר ההיבטים, המשחק הלך בדיוק הפוך ממה שהלכו שני המשחקים הקודמים. ממש סגנונות הפוכים, כי אם אנחנו נזכר במשחקים הקודמים של מכבי חיפה, גם בבלומפילד, גם בסמי עופר נגד מכבי תל אביב, היה לה הרבה יותר קל כשמילסון לא שיחק, מכבי חיפה קיבצה את האמצע, ויצא מאוד מאוד מהר עם כדורים קדימה, על המהירות ועל האיטיות של שחקני מכבי תל אביב. יותר עניין של יעילות. בדיוק, עם פחות הנעת כדור, אלא יותר כדורגל ישיר לכיוון החלק הקדמי. אתמול היוצרות התהפכו, ואני אתן לך את הנתון שמסביר את זה בצורה הכי טובה שיש. שים לב לנתוני החזקת כדור בשלושת המפגשים עם מכבי תל אביב העונה. במשחק הראשון מכבי תל אביב החזיקה 60% בכדור, מכבי חיפה 40. במשחק השני מכבי תל אביב 64% החזקת כדור, לעומת 36% של מכבי חיפה. ואתמול היוצרות התהפכו, ומכבי חיפה החזיקה 65% בכדור, לעומת 35% של מכבי תל אביב. אני חושב שזה מעיד הרבה מאוד באמת על הסגנון משחק ומה שהתפתח, אתה יודע, תוך כדי. ומכבי חיפה די התקשתה גם בחלק הראשון לפחות של המשחק, גם ללחוץ, וגם כשהיא ניסתה להניע כדור, לפעמים בכוח, גלף תנאי מזג האוויר, ובאמת התנאים בחצי הראשון, תנאים מאוד קשים להניע כדור, היא ניסתה להתעקש, ומכבי תל אביב פשוט לחצה אותה, עם אחד על אחד בקישור, שג'אבר מקבל לדור פרץ, ואלי מוחמד מקבל לקניקובסקי, ולא הצלחת לנשום. ומכבי חיפה לא הסכילה באמת לרווח את המשחק, כל היה מאוד מאוד צפוף ונדחס לאמצע, כל היציאות היו דרך האמצע, ומכבי תל אביב ממש קיבצה לשם את כולם. ובחצי שני אני חושב שמסי הבין
ששוב, זה גם, אגב, יש לי טענה מאוד גדולה עליו, כי אם לא עשית חילוף, אז למה אתה לא עושה את זה דקה 30, דקה 25, אתה רואה שלא הולך, שהמשחק לא מתפתח לכיוון שלך, ואגב, אם תסתכל על החמש דקות הראשונות, שכן מכבי חיפה הגיע למצבים, מכבי חיפה פתחה את המשחק טוב, חמש דקות ראשונות, שים לב מה היה שם, ענן חלילי פשוט זז כל הזמן ימינה, וקיבל את הכדור ממש כאילו קיצוני על כל הקו. ובחצי שמאלה הוא זז גם. טוב, סתכל על החמש דקות הראשונות, תראה כמה פעמים ענן חלילי מקבל את הכדור בצד ימין, ועושה את המשולשים פעם אחת עם סייף, פעם אחת ג'אבר שמצטרף, וזה מה שעבד לך בחצי השני. אני חושב שזה היה רעיון פשוט, אבל אוקיי, סליחה. לא, תמשיך, זהו, אני את שלי. אז אני אגיד לך ככה, קודם כל, דגו התחיל שוב עם הקו שלוש הזה, ובאמת אני תהיתי בהתחלה למה הרעיון הזה, כי זה בבירור שהוא לא עובד הקו שלוש הזה כבר בזמן האחרון, אבל היטיב לתאר את זה ליאור רפאלוב, או האנליסט שישב פה של מכבי תל אביב, קורא לו יקיר. למכבי תל אביב יש שתי מתודות התקפה מאוד בולטות, אחת זה לחץ קטלני, והשנייה זה המשחק דרך האגפים. אמר ליאור, הם שלחו כדורים רק למילסון ול... איפה כדורים גבוה? ולדוידה, שזה כאילו נשמע משתחצן, ישב פה האנליסט של מכבי תל אביב ואמר, זה מה שיש לנו. זאת אומרת, בלי צחוקים בצד וזה, זה מה שיש להם בהרבה מהמשחק. והרכב של קו שלוש, זאת אומרת, עם שלושה בלמים, הוא נועד לעזור בסיטואציה הזאת. למה זה עוזר בסיטואציה הזאת? כי יש לך שני שחקני כנף, סייף אגב התחיל מאוד מאוד נמוך כדי להתמודד עם מילסון, וקורנו דווקא עוד היה חצי נמוך, חצי גבוה, אבל כשהם יוצאים או קצת מסתבכים עם הכנף שלהם, תמיד יש בלם באזור שלהם. שון יצמד לדוד הכל המשחק. וסונגרן, אגב, לא סונגרן, לא בכדי, סונגרן פתח שם, כי הוא מגן ימני במקור, והוא יודע להתמודד עם... אז דווקא אני חושב שסונגרן כן עשה את זה בצד ימין טוב, אבל דווקא בצד שמאל, בחצי הראשון זה פחות עבד טוב. בצד שמאל זה פחות עבד טוב, מהסיבה לא... לא ששון לא יודע, יצא יותר מדי גבוה. כי בסוף, כי בסוף דגו כן רצה איזשהו כלי התקפי, ולבחור בין סייף לבין קורנו. לא, גם שחקן עם אוריינטציה התקפית. נכון, אז הוא בוחר, אז הוא יבחר להוריד את סייף יותר ימין, בימין, ולשמור על קו מסוים שהוא לא יהיה חרבו דרבו ויאבד שם. יהיה לו עזרה עם סונגרן, ואם כבר מישהו ימשוך קדימה, זה קורנו, ולכן בשמאל זה היה טיפה יותר פתוח, אבל לתעתי עדיין, הקו שלושה בלמים נועד לפתור את הנשק המרכזי של מכבי תל אביב. איפה זה לא עבד טוב? סליחה, והרעיון ההתקפי לדעתי היה מהירות של חלילי ודין דוד, ולקבל את הכדורים על המהירות. איפה זה לא עבד טוב? כן, זה קצת אילוצי סגל או לא. בסוף, הכלי השני שהוא מרכזי אצל מכבי תל אביב זה הלחץ, ואתה היית עם שני קשרים באמצע, ג'אבר ואלי, שאלי עוד איך שהוא כן יודע להשתחרר מלחץ, הוא עושה את זה טוב, אבל אין אף אחד שהוא מניע כדור טוב שיכול לעמוד בפני הלחץ הזה, שלא לדבר על זה, גם שהכדור לא מגיע ליאור רפאלו, ואז בכלי נשק שאתה רוצה להשתמש בו, שזה כדורים טובים לחלילי ודין דוד, אין מוסר. בשביל לתת כדורים ארוכים לשחקנים מהירים, צריך אחד שחקן מהיר, ואחד מי שיתן את הכדור. והסיפור הזה של מי שיתן את הכדור לא עבד. ולכן הלחץ של מכבי תל אביב עבד עלינו מאוד מאוד שזה טוב. שזה גם נוגע קצת בעניין של הכלים, אתה יודע, בסוף זה נמדד על איכות. אם יש לך פה את שרי, זה נראה אחרת. יכול להיות... אתה יודע, בסוף האיכות קובעת. בדיוק, בדיוק. יכול... וליאור, תשמע, הוא מדהים, הוא הכל, הוא עייף, רואים את זה, רואים את זה. גם נתן כדור אחד מדהים לדין. אבל... כן. כן, דווקא לא הכדור ארוך, אבל כדור... פנימה, ש... כאילו. פנימה, כן. זה המקום שהוא צריך להיות בו, לתת את הכדורים האלה, וכשאתה נכנסת ללחץ הזה של מכבי תל אביב, הכדור לא הגיע אליו, ובהתאמה הוא לא יכל לתת קדימה, זאת אומרת, את המהלך הממשיך של הסיטואציה הזאת, אז שם זה נפל קצת, ואז זה קצת התחרבש לנו, והלחץ של מכבי תל אביב נהיה יותר ויותר משמעותי, שוב, בגלל היעדר מניע כדור, אז יכול להיות ששו היה טוב שם בתור מניע כדור יותר טוב בקישור אחורי, מצד שני, אני מבין את המחשבה, כי אלי, דיברנו עליו מלא פעמים, הוא דיני בשחרור מלחץ, ואני חושב שהציפייה הייתה שהוא ישתחרר מהלחץ וייתן את הדריבלים האלה קדימה, כמו שהוא עשה איזה פעמיים שלוש. יש לך את ג'אבר, הרבה יותר מהר במעברים. ג'אבר היה מדהים אתמול בעיניי, אגב, אני... הכי טוב על המגרש. הכי טוב על המגרש. מאוד מאוד נייד, מעברים מהירים מאוד. אין, זה גם, אגב, זה מראה כמה הוא באמת היה חסר לך. תרף, אנחנו נכנס ברצועות, אולי ניתן את המספרים שלו גם. לא, אז רגע, רק תסיים את המשפט שאני אמרתי על, סליחה, על הכנפיים. דוידה בדרך כלל עם 50% הצלחה בדריבלים, אתמול עם 30. מילסון בדרך כלל, אתה דיברת על זה ש... 60%. אתמול עם 27 או 8, משהו כזה. זה אומר שמה שבנית כהגנה עבד. ועוד זה, יש אתגר, אני כל פעם מתחיל למשפט אחרון, אבל יש אתגר נורא גדול במכבי תל אביב, גם ישב את זה פה אנליסט שאמר, שזה מתחיל מהכנפיים אצלהם, ואז מביאים איזשהו משהו ל...
זאת אומרת, בעיתות מקו שני וכל זה. זה גם לא קרה אתמול, כי בגלל... אין, דו שחר מצטרף, פרק. בגלל המערך הזה, היה לך ג'אבר ואלי במרכז, והם מנעו את הדברים האלה. זאת אומרת, אתה התכוננת הגנתית מצוין. הם כן ניסו. עידו שחר קיבל כדורים, פרץ קיבל, אבל הם לא תרגמו את זה לביתות השאר, כי חסמת. לזה שהם מנסים זה ברור. לא, אני מחזק את מה שאתה אומר, אם לא שמת לב, כן. אז אני דווקא כן חושב שהיה להם כמה פוזיישנים בהתקפה, שדווקא כל פעם שזז אחד הקשרים, בגלל שהיה לנו את המיסמאץ' בהגנה בצד, בהרבה מאוד מקרים, אז אלי יצא ימינה, או ג'אבר יצא שמאלה, ואז פשוט היה לך בור של קשר באמצע, ואז ברגע שהם החזירו את הכדור עוד פעם, אם זה דוד דאדה שהצטרף עם בעיטה, ולא היה שם עזרה יותר מדי בהגנה מהכביכול וויקר, בצד ימין זה היה יותר, כי כן ניסייף ממש שיחק שם, אבל בצד שמאל אם מסתכל, אין לך באמת ווינגר שיכול לבוא רגע ולצאת קצת ימינה ולקבל. אני חושב שדווקא במחצית השנייה, השינוי שהיה מתבקש ועבד טוב, זה ב-4-3-3, מכבי ממש רווחה את כל המגרש, ונתנה גם ההגנה של מכבי תל אביב הייתה צריכה לרווח, ועם ענן חלילי בצד אחד, דווקא צד שמאל בהתחלה, וכן ניסייף בצד ימין, גרמו לה, גם לקשרים של מכבי תל אביב לצאת כל פעם ימינה ושמאלה, ואז מי שנכנס לבלטה הזאת, גם בהיעדר של קשר אחורי במכבי תל אביב שיצא ון אוברהיים, ולא להם קשר טבעי, דווקא זה מה שהכניס את רפאלוב למשחק. כי נוצרו הרבה מאוד שטחים בגב של קניקובסקי ודור פרץ. כן, באמצע. המון, בדיוק, המון. ואז רפאלוב נכנס בדיוק לאזורים המון. האלה, ואם זה שון שהצליח לדחוף לו כדורים, וג'אבר. ודווקא בנקודה הזאת השינוי היה הכרחי ומתבקש, ושם ממש נפתח המשחק, גם בגלל השינוי של המערך, וגם בגלל שיצא הקשר האחורי היחיד שיש למכבי תל אביב בסגל הטבעי. החלטה לא טובה של קין עם דן ביטון על חשבון... אין לו, תשמע, אין לו באמת חוץ מבנוב להם. וגולסה גם אחרי שהוא גמר אותם. אבל גם קרצה הוא לא שש, והוא לא נראה לי שהוא סומך כל כך על קרצה במשחקים כאלה. לא, הוא יותר שש מדן ביטון, אחי. חד משמעית, אבל אני לא חושב שהוא סומך על קרצה במשחקים מהסוג הזה. הוא לא סומך עליו בכלל, לדעתי. נכון, והוא התפתח גם, התפתח לו איזשהו אופי של שחקן חסר חיות, ודי אגרסיבי ודברים כאלה, אז הוא לא רצה ללכת איתו. הוא רצה ללכת ממש עולין התקפי, וזה עלה לו ביוקר, כי מכבי חיפה מהרגע, מהשנייה הראשונה של המחצית השנייה, עד לדקה 90, הייתה בהרבה יותר טובה, גם החצי הראשון של מכבי תל אביב כמה שהייתה יותר, בוא נגיד, דומיננטית במכבי חיפה, לא הוביל אותה לאיזה מצבים יותר מדי טובים, כמו שמכבי חיפה עשתה בחצי השני. חד משמעית, חד משמעית לא שיחקה מדהים. חצי שנייה, אתם 8-0 קרנות. בדיוק, אבל הנקודה היא שבסופו של דבר מכבי חיפה שרפה את המחצית הראשונה, היא באה מוכנה הגנתית, אבל התקפית לא על מה למכור כל החצי הראשון. אבל השאלה היא, נשאלת, אם ונוברם היה שם, זאת אומרת, כמו במחצית הראשונה, האם 4-3-3, אני מסכים 100% עם כל מה שאמרת, ליאור פתאום מצאת עצמו בכיס הזה של ה-10, כל הזמן פנוי, כל הזמן פנוי, אבל זה השאלה, מה הוביל למה? זאת אומרת, האם החוסר שלהם... גם וגם, אני חושב שגם וגם. לזה, ו-4-3-3 היה נראה טוב בהרבה, בהרבה, כי גם פתאום היה לך איזון בכנפיים, וגם היה לך איזון באמצע יותר טוב, זה היה נראה הרבה יותר טוב, אני מסכים איתך. בסופו של דבר אתה סופר משחק שביעי ברציפות ללא ניצחון, נכון, בכל המסגרות שזה נתון פסיכי. משהו שאני לא זוכר, אני לא יודע. נתון פסיכי, בטח לעונה שנראית כמו שהיא נראית, אתה יודע, שרק הלכה והשתפחה עם הזמן. בוא נתחיל לרצע. זה גם לא עונות של רוב מס וכאלה, שאתה מסיים מקום עשירי, ואתה אומר, אוקיי, זה הגיוני שאנחנו בשבעה, אתה מקום שני ואתה כאילו... תשמע, זה גם קצת לא הגיוני הפער, 10 נקודות הזה. זאת אומרת, זה כל כך לא משקף את מה שקורה על הדשא, כמו שהקבוצות נראות. 10 פער, עמיגה, זה מטורף. אני חושב שדווקא המשחק אתמול די העיב עוד קצת על... הגדיל את האכזבה. בדיוק. אתה אומר, הפער הוא לא 10 נקודות. לא. הפער הוא לא 10 נקודות, בטח מקבוצה שאתה יודע, אמנם לקחה אליפות, וכנראה, שוב, היא תיקח אליפות בצדק, כי היא הייתה יותר טובה לאורך זמן, ולמרות שהיא לא ניצחה אותנו עדיין, היא עשתה את הניצחונות איפה שהייתה צריכה לנצח, וזה... בוא נגיד שאם מקצועית הפער הוא אמיתית 8, כי 2 זה בית הדין, אז כאילו נגיד הפער הוא 8 כרגע, הפער האמיתי הוא 3. כן, כן. 3-4 כזה. בין 3-6 כזה. הפער של שני משחקים, פלוס מינוס. משחק שני. ושוב, זה גם מוסיף עוד איזושהי אכזבה, ואם היו עוד קצת משקיעים, עוד קצת מביאים את החיזוקים במקומות הנכונים, אולי זה היה נראה אחרת. זה בעונה שאתה מוציא 7-9 ממכב תל אביב לפני המשחק בסמי. זה בדיוק הפוך. בדיוק הפוך, בדיוק. שאלנו את עצמנו אז, מה עדיף, אליפות או לנצח אותם? נראה לי שהתשובה... אתה יודע, כשאתה לוקח אליפות, זה קל לשאול את השאלות האלה. כשאתה לא לוקח, אתה מבין שלא משנה מה יקרה בדרך, תן להניף צלחת. בוא נתחיל לרצע. דיברנו על קיוב קצת לפני השידור, בוא קצת נרחיב על זה, זיבוס. קיוב, אני חושב שהוא בשלב... אתה לא מאוהדיו. לא, אני חושב שהוא נתן הרבה עונה, אבל אני חושב שהוא קצת באיזשהו שלב של ירידת ביטחון, ירידת מתח, ירידת כמה דברים. ירידה לדשא אתמול. אתמול, אתה יודע, בסוף זה החלקה, אי אפשר כאילו...
אי אפשר להאשים אותו על זה, כי זה החלקה, ואגב, בתנאים של רוח וגשם שם, זה כאילו החלקה מתקבלת באיזשהו... אתה אומר שאי אפשר להאשים איץ אותו. אי אפשר להאשים איץ אותו. יחד עם זאת, אני חושב שבכמה משחקים האחרונים, ציינתי, חיפה, סליחה, מכבי תל אביב, נתניה, וגם קצת לפני, הוא בתקופה פחות טובה. אני גם עוד לא חרצתי את הדין לגביו, כי אני אומר, זה מאוד אופייני ששחקנים מאוד מאוד צעירים, גם הוא שוכחים קצת שהוא צעיר. עונה ראשונה גם. כן. בעונה כזאת מורכבת, עם פעמיים בשבוע גם הם יש להם קצת נפילות מתח ודברים שהם תקופות טיפה יותר פחות טובות, סליחה. לא, בסוף הזכרו אותו על המשחק הזה, על הטעות הזאת. אגב, הייתה לו הצלה גדולה בחצי השני, הייתה של זהבי לרחוק, שהוא מזווית אפס. לא היה כזה חזק, אבל מדויק ברמות. אני לא יודע איך הוא יצטרך להוציא בזה. זה בעיטה שהוא עושה אותה הרבה נגד כיוון התנועה. תקשיב, הייתה לו הצלה יפה מאוד. סבבה, אז גם זה ראוי להגיד, שכמעט כל משחק, אגב, יש לו איזו הצלה, שהיא הצלה של גול, בוא נקרא לה, או הצלה של מצב של גול טוב. כן, שלושת רבעי סייף כזה. בדיוק. יחד עם זאת, הוא צריך לשפר את הנפילות, תרתי משמע. כן. בסדר, אמרנו, שואר צעיר, עונה ראשונה, לגיטים, משהו להוסיף על קיופה שנעבור. לא, אני חושב שסכים את זה יפה. דבר איתי קו הגנה, כי אמרנו שנרצה ככה, אתה יודע. אשמע, אני חושב שהקו הגנה של מכבי חיפה ככלל, גם, אתה יודע, שריף קיוף וכל חוליית ההגנה בירידה, אני חושב שהמגמה הכי ברורה זה סק. סק נראה קצת... כמו הצל של עצמו קצת, וזה רוח הצל. איבד, כאילו, איבד קצת אשתונות, בהרבה מאוד פעולות במשחק שלו, הוא נראה עצבני ולא מרוכז, והרבה מאוד איבודי כדור שהם, אנחנו לא רגילים לראות את זה מסק. של חוסר אחריות כזה. תראה, הוא איבד אתמול 17 כדורים. מאבקי אוויר הוא 4 מ-6, לא היה לו הרבה מאבקי קרקע, אבל חסם 3 בעיטות. אמרתי, הנתון הכי בולט זה 17 עיבודי כדור, והאחוז דיוק במסירות. זה שחקן, אתה יודע, שמדייק באזור ה-90% בעונתי. אנחנו נראים על אתמול ירידה שכמעט 20%, 72%, 58 מסירות, 42 מדויקות. זה די גם לא עוזר למכבי חיפה לצאת קדימה. עזוב שאתמול היה מאוד קשה, פחות בחצי הראשון להניע כדור, ומכבי התעקשה הרבה מאוד פוזיישנים, כן לנסות לצאת דרך הנעת כדור. אז אתמול זה די, ואתמול ראית אותו, גם לא מרוכז בהרבה מאוד מהלכים בהגנה. מפספס הרבה מאוד כדורים. אני חושב שהנתון הכי בולט הוא שהוא כבר לא בולט באף נתון הרבה זמן. יפה. משחק מילים... הוא היה פשוט כמעט כל פעם שהיינו מדברים על ההגנה הזה, הוא ראשון בזה, ראשון בזה, ראשון בזה, ראשון בזה, וכבר תקופה ארוכה שאני לא רואה אותו בטופ נתונים הגנתיים. יפה, הוא דווקא מוביל בנתונים שליליים, כמו איבודי כדור ודברים כאלה. אז אני חושב ש... ירידה טבעית, אתה יודע, חזרה מאפריקה, מה קרה שם? כל הנעל, מה שנקרא, אפריקה, מלחמה, בוא לא נשכח, קבוצה של ירידת מתח, זה לא, הוא צריך להיות יותר טוב מזה, זה לא ש... כי בסוף קו ההגנה זה בעצם הקו היחיד שלא השתנה בכלל משנה שעברה, נכון, נכון, בכלל לא, כל הרביעייה. חוץ משימץ, שימץ פיינגולד. לא, ושימץ כאילו כן, אבל יש לך דניאל ויש לך קורנו, תמיד יש שחקן שנכנסתי פעם מהצעירים, או זה, כאילו, שחקן אחד שהשתנה, זה לא, זה החוליה הכי יציבה. קצת שני, אבל אמרת נכון, השש השתנה וזה משפיע מאוד על קו ההגנה האחורי. שש ושוער, אגב. שש ושוער, נכון. זה בעצם המעטפת של ההגנה, כן. שתי קצוות שלו מאוד השתנו. אז כן, השתנה. כן, אמור להיות בתקשורת בינו ובין שון, כן רואים שזה עובד, וכן רואים שהדברים קורים, וגם בינו ובין סונגרן, הוא נראה קצת יותר מפוזר וקצת בורח. שאלה אם הוא לא מצא פה. שאלה גדולה, אני אתן לך את הנתון הכי שפתאום אני רואה. עבדולה איסק, מכל השחקנים שפתחו, הוא אחד לפני האחרון בתיקולים. תיקול אחד כל המשחק. הוא דין דוד כאילו אפס, ועבדולה איסק תיקול אחד. כל השאר עם יותר. אלי מוחמד 2, סונגרן 2, סון 2, קורנו 3, 3 חלאי. אתה תשכח שהרבה מהעבודה שלו עושה באמצעות הגוף, בלי לריב את זה. הפעם אחת שהיה לו את זה... הפעם לא היה מתקל גדול. כן, כי הוא בדרך כלל משתמש בגוף. בדיוק, הוא בדרך כלל נותן לך איזו דחיפה של זוז כזה, והוא לא צריך לרדת לגליץ', מה שנקרא. נכון. אני חושב עדיין, אבל שהיה לו פעם אחת באחד על אחד עם דוד, אשר ראית שהוא לא כל כך הצליח להסתדר איתו, ממש על סף הרחבה שם בצד שמאל. כן, עם ההשחלה הזאת. אז דברים שאנחנו לא רגילים לראות מסק, שכמו שאמרת, הוא משתמש בגוף. הוא קיבל צהוב. כן. שלא היה מוצדק, אבל לא חושב. לא, צהוב. כן? צהוב, צהוב. אוקיי. בדרך לשער, הוא כבר עבר אותו, וזה... תשמע, מבול אתמול הוריד לנו את העיניים, זה חצי משחק ראינו עם עיניים סגורות, אז הוא פספסתי את זה. טוב, נעבור לשון. רגע, רק שאלה קטנה בנושא שון. אגב, שון וסק, הם מוצאים את עצמם לא מעט פעמים למעלה. אתמול שון זה שבישל החלה לי את הגול. שאלה שלי, אם זה יצירתיות מקצועית של דגו, או שמה קצת חוסר משמע טקטית של הבלמים?
חושב שדווקא בקו 3 זה מכריח את הבלמי צד כל פעם. שניהם היו למעלה. סק נתן לשון שנתן לחלילי. שני הבלמים שלך למעלה. אה, זה כי זה אחי נייח. אני לא חושב שזה... זה אחי נייח. זאת אומרת, לא חזרו להגנה. ובאופן כללי, גם שון היה את הבישול לרפאלוב נגד... אבל זה היה אחרי שתי מצבים נייחים. שתי הדברים שאתה מדבר עליהם, הם קרו אחרי שתי מצבים נייחים, ואז, אגב, מראש ידוע שמישהו אחר מחפה עליהם. לא, הבישול לרפאלוב, אז זה היה אחרי דרך של שון. נכון. ידוע שבלם אחד יוצא קדימה, הכל טוב. גם לפיירו בישל ככה. אבל אני חייב להגיד עוד משהו, כי גם... זאת אומרת, אתה אומר לגיטימי מתוך... אחרי נייח, אני גם הכי מצחיק אותי ש... זה כן, והכי מצחיק אותי שבשידור עומרי אפק אומר, איך, אתה רואה, אמרתי לך, חלילי חייב לשחק בשמאל, וכשהוא משחק בשמאל הוא כובש, וזה היה כאילו אחרי ריבאונד בנייח, כאילו השחקנים עדיין לא... כן, אין משמעות לעמדות. כן, אני אמרתי לך, טוב, אני בסדר. בימין, הוא מדבר על בימין. כן. נו, אתה מבין, בסדר. כן, כן. הוא גם חרץ את דינה של מכבי פתח תקווה במגביע, לפני שנגמר, כל בסדר, אז הוא. תראה, האמירות שנאמרות בשידור הם... כן, כן, אתה יודע, זה... לפעמים... אנחנו מתייחסים אליהן בערבון מוגבל. כן, בסדר. כן, רצית לעבור לשון, אמיגה. אז אני, קודם כל, תשמע, שון גם הוא, שוב, זה עם כל קו ההגנה, גם הוא נמצא באיזושהי ירידה מסוימת, אתמול, יחסית, היה לו משחק יותר טוב מסק, מעבר לבישול, אז היו לו מאבקי קרקע 3 מתוך 4, 7 עיבודי כדור, היו לו, הוא הכי גבוה בקבוצה, אגב, במסירות מדויקות, יש לו 68 מסירות מתוכן 63 מוצלחות, זה 93%, נגע הכי, בין הגבוהים בקבוצה, 81 נגיעות בכדור, כדורים ארוכים הוא גם היה מדויק, והיה לו ביג צ'אנס. והייתה גם את הביתה וגם את הנגיחה. את הנגיחה שלו, וואו, ביתה ברגל ימין. שמע, קודם כל, איפה הוא הביא את זה? זה קורה פעם בקריירה. הנגיחה זה כאילו, אם הוא שם אותה שם בנגיחה, אז הוא בנגיחה, בהתחלה עם הקרן. שמע, הוא התרומם שם מדהים. הוא עשה הכל מדהים. יצא לו שם התרוממות של רונלדו. גם פגע במשקוף, זה לא הלך לעננים, זה כאילו לא... אגב, זה שם, זה שם. אם זה היה הפוך, אם זה הפוך וסק היה מקבל את הכדור השני, אז אין לי ספק שזה היה גול, כי... פה הכדור היה ממש גבוה, ושון לא הצליח פשוט להוריד אותו עם הראש למטה, אבל תשמע, שון עם 3 שערים ו3 בישולים, העונה בליגה. כן, שיפר את הפן ההתקפי שלו חד משמעית. כן, והוא בלם. אז זה בכלל, תודה, עונת סי בקריירה שלו, כי לדעתי הוא לא כבש עד העונה, הוא לא כבש שער. כן, הוא לא כבש, זה שער ראשון היה... בחוץ מהעונה שעברה, סליחה, בסכנין, והעונה הוא מתחיל לפרוע את השטרות, ושלם מקבל פרמיה על... הפן ההתקפי, כן, יכול להיות שמשהו בחוזה השתנה שם. אני חושב שאתה יודע, אני חושב שמי ששומר על עצמו יחסית שפוי ויציב בכל העונה הכאוטית הזאת וכל ההגנה הכאוטית הזאת, זה בואי, הוא שון. זאת אומרת, הוא כמעט תמיד מניה בטוחה, כסף בבנק. שזה חלק מהאופי שלו. אבל עדיין אתה רואה שהירידה של סק גם עליו קצת משפיעה על כל משחק הגנה. גם נגד ריינה פחות טוב. יש איזושהי ירידה כי כל משחק הגנה פחות טוב. נכון, אבל זהו. מסביבו קורה כאוס שלם. והוא, זה בוודאי ישפיע עליו, הוא ירד קצת, אין פה... נכון, נכון, חד משמעית. אבל זה עדיין, יחסית, מי שאתה תקבל ממנו תמיד טענת, כדור היציבה, את הפריצה 2 קדימה, שתקדם אותך למצב הזה שדיברת עליו עם רפאלו ודין, את המאבקים האלה ואת הכוח ואת האחריות ההגנתית, כמעט תמיד, זה כמעט תמיד הוא, והוא כן שומר, ואל תשכח שגם תמיד הוא לא מתחלף, קו שמאל, סייב, קורנו, כל הסיפורים האלה. הוא שומר על יציבות. שחקן מאוד מאוד יציב. אני חושב שהשחקן הבא שעדיף נעבור עליו זה קני סייף, אתה יודע? כי... דרך על זה חביבי. על הבא למה שלישי, דניאל. כי אתמול לא היה באמת... אם יש לך משהו להגיד על דניאל, אבל אני חושב שמי שבלט בהרבה מאוד גם, כאילו, אחרי המשחק ותוך כדי, זה קני סייף. למה ולמה שמת אותו פה ולמה שמת אותו שם, אני חושב שכן שווה אולי להתעמק על מה הוא עשה במשחק ומה הייתה המטרה שלו. אני חושב שזיו נגע בזה גם מקודם בצורה מאוד מאוד נכונה וטובה, שבסופו של דבר התפקיד של קני סייף, ביחד עם דניאל סונגרן, היה פשוט לנטרל את מילסון בצורה מוחלטת, וברמה הזאת הם עבדו מאוד מאוד יפה, כי ראית כל פעם שמילסון קיבל את הכדור, אז קני סייף הגיע לעזור לו, ובחצי השני תשמע, כשאתה כבר עובר לקו 4, ואתה שם אותו ווינגר ימין, אז אתה רואה כבר את ה... אני לא אגיד חולשות, אבל אתה רואה את החסרונות במשחק שלו. לא, זה גם לא התפקיד שלו, כאילו. נכון, זה מה שאני אומר. שם באיזה מקום שהוא לא שלו, אז אתה רואה... מה זה רואה חולשות במשחק שלו? אתה רואה... הוא לא... או שאין לו. שמת אותו במקום שאין לו. ודווקא הפעולה הראשונה שלו בחצי השני הייתה טובה, כי הוא הצטרף מהקו ימין לכיוון האמצע, וקורנו הרים לו קרוס מאוד מאוד יפה, אבל שוב, זה... הייתה לך כאן נתון, אני חושב, שמשקף את מה שהוא בא לעשות במשחק, דריבלים שעברו אותו, אפס. ושבאגף שלו יש את מילסון, ש... צרף לזה את הנתון של מילסון. אמרת לך, 2 מ-7 בדריבלים זה 28%, שמה, זה מטורף. 60%.
60% עונתי, אתמול 28%, זה מטורף. הוא עוד שלא עשה. זה מה שהוא בא לעשות. הוא עוד שלא עשה, הוא התפיס כרטיס. זה באמת הנשק, מילסון הזה הוא מפלצת, אי אפשר לתאר אותו אחרת, זה הנשק של מכבי תל אביב, וכשאתה מנטרל אותו, וכן, דניאל עזר לו, ופעם בזה לא היה נראה טוב, הכל טוב, זה שחקן, אתה מתמודד מול שחקן שהוא מפלצת, זה לא ייראה כל הזמן, אתה יודע, מדהים. בוא, בסוף 2-7, זה עבד. מבחן התוצאה 2-7, ודריבלים שעברו את קני, 0, נקודה, זה המספר. זה על שחקן שחוגג על כל הליגה, 60% אגב הצלחה בדריבל, למי שלא מבין, זה נתון טוב מאוד, לנעימר יש 70, בסדר? בוא נשים את זה בפרופורציה. נעימר בסי. בסי, שלו יש לו 70. בעונות האחרונות יש לו גם 60 ו-50. לא, אתה רואה שם שיש לו להוציא לו כדור. אתה רואה את זה, הוא שחקן זריז, והוא משנה כיוון. כך עוד נתון של מילסון מאתמול. בממוצע למשחק הוא מוסר 33 מסירות, ב-72% הצלחה. אתמול הוא עם 17 מסירות בלבד. חצי. ו-9 מוצלחות. זאת אומרת, הוא ירד פה כמעט ב-20% בהצלחה במסירות. לא, אתה אתמול נתרנת אותו, נקודה. הוא בקושי קיבל את הכדור. אני חושב שזה פשוט נקודה להתעקש עליה, כי עוד פעם, אני לפחות הייתי ער לקבוצות וכל זה שואלים, למה עוד פעם קו 3, למה עוד פעם קו 3? זאת הסיבה, ממש זאת הסיבה. מה שאתה מדבר אגב על מילסון, על 33 מסירות ו-17, לא אגיד מצבים שהוא יוצר, אבל מתוך ה-17 האלה, מסירות המדויקות שהוא מכניס לרחבה, יש איזה לפעמים 4-5 מצבים שהוא מייצר, זה לא קרה אתמול. נקודה. אתה יודע, אני בא ואומר, תוך כדי שאתם מדברים, אני קודם כל נהנה להקשיב לכם, כמו תמיד, תמיד זה בפודקאסט, תמיד זה בספוטיפיי, היום זה ככה בלייב, ואתה אומר, דחיל העולם, בא מאמן, עשה שיעורי בית, עבד, נתראה את השחקן הכי טוב בליגה בפער, העביר את ההגמוניה, מבלומפילד, מקרית שלום אליך, אחרי המון המון שנים. אולי מגיע לו קצת קרדיט. אולי מגיע לו קצת קרדיט. איך, עמיגה? לא ניכנס לזה עוד פעם, כי דיברנו על זה בפרי, בהתחלה של הפרק, אבל כאילו אתה אומר, בפרי הדר זה יפה. לא, זה סתם, זה ככה, לפתוח סוגרן ולהגיד, לא יכול להיות שלא מגיע לו יותר קרדיט, אבל עזוב את זה, שים את זה רגע בצד. אני איתך, כן, אתה יודע. אני יודע שאתה איתי, אני יודע שאתה איתי. בוא נעבור רגע לאלי ומריאנו של מכבי חיפה, סונגרן וקורנו. בוא נדבר על דניאל שעזר אתמול לסייף במשימה כמעט בלתי אפשרית. אנחנו לא יכולים, השבעת אותנו עם אלי ומריאנו. דבר אלינו, כן, סונגר. אז דניאל, שמע, בניגוד לקורנו הוא היה בלם שלישי דניאל, והוא דווקא, אלי ומריאנו אתמול היו נראה לי קני סייף וסונגרן, כי הם שם... כן, נכון, יש בזה, נכון, בקצוות. כן, אז הלכו שם אולין על... על מילסון, בדיוק. אז אני אתן לך קצת נתונים של סונגרן. אתמול היה לו שני תיקולים מוצלחים, היה לו 4-6 במאבקי קרקע, 11 עיבודי כדור, במסירות שלו הוא דווקא די אחד הגבוהים בקבוצה, 92%, יש לו 45 מסירות מתוך 49. שוב, גם כאן היה לו הרבה מאוד, דווקא כשהוא יצא יותר בחצי השני בקו 4, שם, שוב, ברמה הטקטית, הוא שחקן מאוד מאוד טקטי, הוא יודע איפה לעמוד ברס דיפנס, אתה רואה את היסודות שלו, שהוא שחקן כדורגל ברמה מאוד, הוא מביא את המשחק ברמה הטקטית. הוא הגיע לפה והתרשמנו בדיוק מזה. נכון, והוא תמיד מחויב, זאת אומרת, אתה לא רואה, גם כשאתה רואה ממנו ירידה מקצועית, זה לא במחויבות ולא ברצון, הוא תמיד נותן את 100% ומשאיר את 100% על המגרש, לדעתי כשזה עובר לקו 4, במיוחד שאתה צריך לתת הגול, אז אולי אתה צריך מגן שכן יודע להכניס גם איזשהו קרוס או שניים להרחבה, או לתת איזה כדור אלכסוני כמו שקנדיל יודע לעשות, אבל זה אני חושב שזה נקודה לעונה הבאה כבר, שזה מה שיצטרכו למקד, כי אתה רואה באופן סיסטמטי שאם כבר משהו קורה, במיוחד אתמול, עד שחלילי זז ימינה, כל מה שיכול לקרות התקפית, זה רק דרך צד שמאל על קורנו. אני חושב שזה גם עליו עושה איזשהו עול ברמה ההתקפית, שהכל... אם לא חלילה בצד ימין, אז הכל קורה מצד שמאל. אין בלנס במגרש. ממש אין בלנס. תראה, אני מתלבט על הסוגיה שאתה מעלה גם בעצמי, אני פשוט קצת תשמע שאני חוזר לעצמי, אבל הוא גם, יש לו קצת כאוס על הקו שלו, הוא לא שיחק עם שחקן כנף... מאז אצילי. מאז אצילי, באמת. בקו 4 כאילו. בדיוק, בדיוק, בקו 4, כי יש את חלילה, כולם יש להגיד, יש את חלילה, אבל כשחלילה זה משחקים בקו 5, ואז דניאל לא עולה. הוא כאילו זה, עכשיו כשהוא עולה, אנחנו כן רואים שהוא מצליח לייצר משולשים טובים, אגב, שים לב תמיד שזה עם חלילי, שהוא, בפעמים הבודדות שהוא כן עולה, אז אחד, הוא מצליח לייצר שם משולשים, הוא חלילי והקשר תמיד שבא לעשות, והוא עושה את זה מעולה, והרבה פעמים הוא פתאום זה שמקבל את הכדור ונותן את הכדור עומק לשחקן כנף שלו. יש גם פעמים שהוא נכנס לאמצע ומפרק את קו ההגנה של היריבה. נכון, והוא לא עולה הרבה, כי בבירור, כשיש את קורנו, אז תמיד מעדיפים להשתמש יותר בקו השני, זאת אומרת, גם אותו קצת מאלצים כדי שישארו שלושה מאחורה, אז
אני מתלבט אם הוא באמת לא יודע לתת את זה, כי היו עונות שחשבנו שהוא כן יודע לתת את זה, ופשוט העונה, בגלל שהוא בא בקו 5, ותמיד יש לו שחקן כנף על הקו שלו שעושה את כל הקו הזה, אז אין דרישה ממנו לזה, ואז יכול להיות שזה קצת בצו ותרנגול, מה מניע את מה? או שהוא לא יודע לעשות את זה, או שפשוט לא אומרים לו, לא, אל תעשה את זה. אז, אני לא יודע, האמת, אני קצת... לא, יש פה התלמדות שהיא נכונה. אתה יודע, אתה שואל את עצמך כמה זה הוא וכמה זה ההוראות שהוא מקבל? בדיוק. בסוף זינה של דפוס התנהגות על המגרש. במיוחד אגב אתמול, שוב עם מילסון, שאמרנו שהוא היה חייב לעזור עם מילסון. אגב, גם כשעברנו לקו 4, הוא נשאר, זה עוד יותר אחריות עליו, כי הוא נשאר מגן לבד מול מילסון, ולא בלם ומגן, או כנף, ואז אוטומטית אתה יורד אחורה יותר. זאת אומרת. בוא נעבור לצרפתי החמום. דווקא אני חושב שדיף לעבור אולי לג'אבר, כי יש לי הרבה מה להגיד על ג'אבר. אז רגע, בוא ניתן משפט על קורנו. כן, אז אני רוצה לדבר על ג'אבר, אחי, אני רוצה סשן עליו. ג'אבר שווה סשן. אחד משמעית, אחרי אתמול. פרק לבד, אני רוצה לעשות עליו. קורנו אתמול עשה, אני חושב את מה שהוא יודע לעשות, עלה למעלה, נתן את הקרוסים שלו, לפעמים זה עובד, לפעמים זה לא עובד. אני חושב שדווקא במחצית הראשונה שהוא היה לבד על הכנף, הוא היה אפילו יותר משמעותית, זה התבטא קצת בזה שהוא פחות עוזר הגנתית, זה היה די ברור. כן, אבל שון היה שם לחפות עליו. כן, נכון, אני מסכים. אני חושב שבגדול הוא עשה את מה שציפינו ממנו, אנחנו מדברים על משפט אחד, אז זה משפט אחד, הנה נתתי אותו. אני אתן לך, אתה יודע מה העניין, אני אחי לך. הוא נתן רק מה שכן, אחי, קרוס אחד משש. זאת אומרת... אז אני אלך איתך אפרופו קרוסים. אני תמיד אומר שלפעמים הוא קצת נעול על הקרוס הזה, בלי שיש מישהו טוב ברחבה להגביל. אתמול במיוחד. אבל אני אגיד לך יותר מזה. אתמול בדקה 96, דיברנו על זה לפני ש... בקרן. הקרן האחרונה של המשחק. לא, זה מביך. קודם כל, קורנו... אבל זה לא שלו, לא הוא אשם, כאילו. מה זה הוא לא אשם? יש שחקן אחד, אדם, אם כבר אתה רוצה שמישהו ירים קרן מהצד הזה, אתה רוצה שירים את הקרן לתוך החמש, לא החוצה. כך ימני. כך רפאלוב. רפאלוב צריך להרים את הקרן הזאת במניתם. אתה יודע מה, עזוב. כבר באת להרים את הקרן. מה אתה כאילו? לא הגיוני. מה אתה כאילו? לא הגיוני. מה שהשורה התחתונה, זה שאלי מוחמד צריך להכניס את הכדור הכי חשוב שלך במשחק, ל-16, ושאנחנו יודעים שאחד החסרונות הכי גדולים של אלי מוחמד, זה לדחוף את הכדורים האלה לתוך הרחבה בצורה מדויקת. אז לא הגיוני שזה המהלך האחרון שאתם עושים במשחק. וזה בעיניי עוד טענה שצריכה ללכת לצוות המקצועי, שצריכים לשים לב וצריכים לתת את הדגש על הדברים האלה. זה הכדור הכי חשוב שלך במשחק, ואתה שורף אותו על פרש. חד משמעית, שוב, השאלה, אתה יודע, עוד פעם, השחקנים לקחו את זה, מה שנקרא, את החוק לידיים וקבעו לבד, או שזה משהו שאתה יודע. קשה לי להאמין שההוראה הייתה כדור אחרון אלי מוחמד. חד משמעית, לא. אתה יודע, זה כאילו מה, זה הגדלת ראש שלהם? לא, אז צריך להיות מסודר שיודעים בדיוק מה עושים ברגעים כאלה. אולי היה, אני אגב מאמין שפשוט סתם עשו את זה, וזהו. תוך כדי תנועה, זה מה שהרגיש להם. לא שזה היה איזו הוראה, אבל אני מאמין שאם כבר משהו, ההיגיון בתוך זה, ליאור. הוא שכל הכלים הכי, שרק תקביע לשם, וכל הכלים הכי חדים, בתוך הרחבה. בתוך הרחבה, למישהו ידחוף איזה משהו, כאילו, אולי. למרות שאני פשוט מאמין שפשוט את הכדור עשו את זה בלי הרבה לחשוב. כן, בלי איזו הוראה מסודרת. בלי הרבה לחשוב. טוב, אנחנו עד עכשיו היה מאוד נחמד. עכשיו אנחנו שנייה נעצור, וניתן לעמיגה לדבר על ג'אבר, כי נראה לי שהוא רוצה נתח שמן ועסיסי. אני אתחיל ואומר הצגה, ואז עמיגה ימשיך. אז אני חושב שקודם כל, עוד איזשהו משהו שהעיב קצת מהערב אתמול על כל העונה הזאת, זה ההיעדרות של מחמוד ג'אבר במשך החודשיים האלה, ולמה הוא נהדר. אני חושב שמי שזוכר את הפציעה של מחמוד ג'אבר, הכי שטותית שיש במצב של 4-0 נגד מכבי פתח תקווה בסמי עופר, בן סער כדור 18 מטר, וג'אבר מחליט לעשות גליץ' כי זה עכשיו דקה 90 ו-0-0 וחייב להציל את המולדת ולעשות פה גליץ'. והפסדת את השחקן, אולי הכי משמעותי, והשחקן שהיה יכול לתת לך את כל האיזון שהיית צריך, וכל מה שחיפשת... תמול הבנת את זה. בדיוק. כל מה שחיפשת בנפילה הזאת של מכבי חיפה ב6-7 משחקים האחרונים, יש במחבוד ג'אבר. ותסתכל אתמול על ההופעה שלו, גם ברמה ההגנתית. יש לו 8 פעולות הגנתיות. ראשון בקבוצה. אתה תגיד המספר, אני אגיד לך את מקום בקבוצה. בדיוק. יש לו 3 חילוצי כדור, שזה שני בקבוצה אחרי הננחה לילי. יש לו 4 תיקולים, שזה ראשון בקבוצה ביחד עם ליאור רפאלוב. מאבקים. יש לו 8 מאבקים מוצלחים. מתוך 16, מקום שני בקבוצה. ראשון בקבוצה ומוצלחים, שני בכמות. זאת אומרת, בוא זה. אני רק אשלים אותך מספר אחד, משהו אחד קטן. שלישי בקבוצה
בכמות מסירות, זאת אומרת, הוא לא רק... היה מעורב, היה מעורב. הוא לא רק מתקל, והוא לא רק חוסם, והוא לא רק לוקח, הוא גם עוזר לך בענת הכדור, עם 92% הצלחה, שזה ראשון בקבוצה, או... יש פה מישהו שהוא פשוט יש לו 100%, כי הוא נתן מסירה אחת ונכנס בדקה האחרונה, אבל לא משנה, כאילו... גם המצב... לא, כאילו ראשון, הוא ראשון מבין השחקנים המשמעותיים. שהיו מעורבים, כן. גם המצב של דין דוד, המצב של דין דוד של ליאור סידר לו את הכדור, מי שהשתחרר מהלחץ, 20 מטר מהשאר שלנו, זה מחמוד ג'אבר, שיצא עם הכדור קדימה, עבר איזה 2-3 שחקנים, עם הרבה מאוד נחישות, ואתה יודע, הוא על הכדור, והוא כמו פיטבול כזה ננעל עליו, והוא פשוט יצא ושחרר את ליאור רפאלוב, עם כל כך הרבה שטח להוביל עם הפנים, וליאור בן סידר את המצב לדין. אז עוד מילה, אתה אמרת, היה מצבים ששני הבלמים עלו, ואז... בחלק מהמצבים יצאה איזושהי התקפה של מכבי תל אביב, ומי היה שם לחפות נכון, אחד הבלמים, נכון, נכון, ג'אבר, אחד לפעמים שהוא לוקח כדור, שתיים, הרבה פעמים אני רואה אותו, פתאום פשוט משלים איזה חור בהגנה, מייצר איזשהו אישור קו בהגנה, כאילו כאחד הבלמים. ואני פשוט כל כך מסכים עם מה שעמיגה אמר, חיפשת את כל מה שהיה חסר לך, מהדקה הראשונה ראיתי את מחמוד ג'אבר, את כל מה שהיה חסר לקבוצה הזאת במשחקים האחרונים, זה הוא, כולל הדינמיות הזאת. הציעה למעברים, הכל. וגם דיברנו על זה שהרבה פעמים, יש רגליים כבדות לשחקנים. גם ליאור שהוא טיפה יותר כבד לאחרונה בגלל העומס, וגם... והוא פשוט היה בכל מקום על המגרש. כל מקום על המגרש הוא היה, ואת כל האקסטרה ריצה הזאת, הוא כאילו השלים בשביל 2-3 שחקנים. כל אחד היה חסר לו עוד איזה 20% לזה, ג'אבר השלים את ה-20% פה, את ה-20% פה, את ה-20% פה. וזה לא פשוט, כי הוא חזר מפציעה, שפציעה חוזרת, ועוד פעם השריר, ועוד פעם, והוא חזר, כאילו הוא לא נפצע בכלל, ודפו, דפו, דפו, על מה אני תחיל, הוא יכול לדפוק פה, שחז וחז, שרק יישאר בריא, כי אני אומר לך את האמת, אם הוא היה בריא לאורך כל השנתיים שלו, שהוא כשחקן, כאילו, שחקן בוגרים במכבי חיפה, הוא כבר היה מפלצת. הוא לא פה, איזה מפלצת? הוא לא פה לפני אבו פני ולפני נטע לוי, הוא לא פה לפני, הוא עוזב לפניהם. תוסיף גם את הכושר גופני האילאי שלו, שבדקה 80, אין דברים כאלה. לטוב ולרע, בהקשר של הטוב זה שאתה פשוט רואה אותו בכל דקה, ברע הוא במקומות האלה צריך טיפה טיפה לדעת מתי להוריד הילוך. לתת את הגליץ' הזה שדיברת עליו על בן סאר, כשאתה מוביל ב-4-0, לא אחי. זה עוד המוטיבציה. זה, כאילו מצד אחד זה מה שהוא וזה מה שמחזיק אותו בפול פאור. תמיד טמפרמנט גבוה, תמיד. בדיוק, אבל הוא צריך לדעת מתי עצור. עצור. אתה ב-4-0 על הפועל חדרה, שחרר בן סאר ריבת. בוא. יהיה בסדר. תשמע, חשוב להגיד שמחמוד ג'אבר, אתה יודע, הוא מראה על ידי שיכולת מאוד מאוד גבוהה, גם בזכות זה שהוא ישן טוב. עכשיו, תשאל למה הוא ישן טוב. כי הוא ישן על בנדה. כי הוא ישן על מזרון בנדה. אפרופו פנדה. שמוצג השני הטוב בישראל בא לתווה תו תקן בינלאומי, ועכשיו מהפכת האונן מגיעה אלינו, לחדר השני. המוצרים מגיעים אליכם צ'יק צ'ק, עד לפתח הבית לתקופת ניסיון לא אהבתם? תחזירו, חבל שאי אפשר לעשות את זה עם שחקנים. ולכם המאזינים יש קוד קופון עם 15% הנחה באתר. עמיגה? YAROK. יפה. שזה מקנה לך בעצם 15% הנחה בזה, וגם יש לך 100 ימים, נכון? אתה יכול לבדוק. שזה... לא טוב, תחזיר. אם אפשר להחזיר שחקנים לרומא, כל מיני דברים כאלו. סתם, לא משהו אישי נרצוף. יכול מאוד להיות שנרוויח אותו עונה הבאה. יכול להיות שלנו. היה איזה מאמן ספורט שאמר שאחרי הפציעה שלו צריך שנה אחת להתאקלם, ואז מאמן ספורט? זה מאמן ספורט, זה כאילו מאמן כושר, ואתה יודע, פרופסור לספורט. אוקיי. שאמר שאחרי פציעה מהסוג שלו, אמיתי, שאחרי פציעה מהסוג שלו, אתה צריך איזה שנת התאוששות, ורק אז תרוויח אותו מחדש. יש לנו את הסבלנות לזה, אני לא יודע. יש שחקן כדורגל בעולם שאיזושהי קבוצה בחיים תיתן לו שנת התאוששות? כנראה שלא, בטח לא מכבי חיפה. זה אף קבוצה, אחי, איזה קבוצה תן לך שנה. שנה. קח שנה, אחי, תחזור אלינו עוד שנה. לא, אתה יודע, זה לא ככה, אבל בסוף צריך גם קצת סבלנות לפעמים. טוב, דיברנו על ג'אבר מספיק, אתה רוצה לסכם, אתה רוצה... בוא נעשה... לא, אני חושב שנגענו מספיק בכל הסופרלטיבים האפשריים. אז קדימה, מיסטר קפיטן. מיסטר אלי מוחמד, לא? אלי מוחמד, סליחה, כן. אלי מוחמד, הדעות חלוקות. המקדרר. הם הולכים לכל מקום במקדש. הדעות חלוקות. המקדרר, להם הרצועות זה משהו כזה אבסטרקטי. אני חושב שאלי מוחמד חצי ראשון היה נורא ואתמול. נורא ואתמול זה יפה. היה רע מאוד עם הכדור. גם לוקח על עצמו. אז באופן טבעי... תשמע, אני חושב שדווקא זיו נגע בנקודה שלשמה אולי הוא פתח באמת היכולת לספוג את הלחץ יותר טוב אולי משחקנים אחרים. הוא יצר שני מצבים ככה. בחצי השני. ראשון.
בחצי הראשון, איזה מצבים... כולל המצב של עצמו? לא, זה אחרי... התחלץ, מה קרה לך? בין שלושה שחקנים בצד ימין, והוציא ימינה... זה גם אחרי החנה. בסדר, זה לא... מה זה אחרי? הוא היה מוקף בשלושה שחקנים, שחצו אותו, השתחרר... אני לא אומר שהכל מוצלח או לא, אני רק אומר, זאת הייתה המטרה שלו, על המגרש. כן, אבל ברגע שלחצו אותך, ושאתה צריך להניע את הכדור, אז היו שם כמה... שמה זה לא עובד. אגב, תסתכל... נכון, נכון. אז תגיד לי כמה איבודי כדור היה לי מוחמד אתמול. הטירוף, אני רמקר. 15. 15, תעלה. הכי הרבה בקבוצה. 25. הכי הרבה בקבוצה. הכי הרבה בקבוצה אתמול. יותר מ-25? 19 איבודי כדור. שניים יותר מסק. זה הכי הרבה בקבוצה. זה המון. נכון. במיוחד בעמדה שלו, ואני חושב שחצי ראשון זה הקשה עליך מאוד גם לפתח את המשחק, הוא היה לא מרוכז, איבד הרבה מאוד כדורים. נכון, נכון, אני מקבל את זה. שוב, חצי שני, כשהמשחק כבר נפתח, וריווחת את המשחק, אז גם הוא וגם ג'אבר, היה יותר שטח. היית כשהם משתחררים, ואין לך פתאום ונוברים כזה, שהוא חתיכת מתנפל, אז אין לך את השחקנים האלה. ואתה יכול, תודה, עם הרבה יותר שטח לצאת, ולהזיז את הכדור ימין, השמאלה, זה היה להם הרבה יותר קל. ואני חושב ששוב, המערך הזה של השלישייה, כשהכל צפוף באמצע, ומכבתב בא להתנפל, זה קצת הקשה גם על ג'אבר וגם על אלי מוחמד, להניע את הכדור אתמול, וכשזה השתחרר, ועברת לקו 4, עם משחק יותר מרווח, אז נתן להם גם באמת לעשות מה שהם יודעים בצורה הרבה יותר נוחה וכלילה. כן, אגב, אנחנו סתם מסתכלים על המספרים, אז כמו ש... אנחנו לא סתם מסתכלים. לא סתם מסתכלים. זה הפודקאסט שלנו. זה הפודקאסט, זה הפודקאסט. זה הפורמט. אלן זיב, ברוך הבא לאנליסטים. עולם המספרים זה אנחנו. הרווחתי את זה באהבה. כן, דבר אלינו. הוא שני בקבוצה. אתם סתם מסתכלים על מספרים. לקח פרויקט חיים של קבסה. יש פה רגע קומי. לקח פרויקט חיים של קבסה, פשוט זרק אותו מהחלון. ארבע שנים. אנחנו סתם מסתכלים על מספרים. חסויות, על הלחם, על המיטה, מה שאתה רוצה, אנשים. פנדה, לא פנדה, סיבוב המהיר. כן, חבר שלי, דבר אלינו. אז אם סתם מסתכלים על מספרים, סתם, בצורה אקראית לגמרי, אז הוא שני בקבוצה במסירות, ודיברנו על ג'אבר, שמסירה אחת כולה יותר מג'אבר, 50 לעומת 49, אבל 81% הצלחה, שזה כבר פתאום ראינו לעומת ג'אבר. כמה ג'אבר? ג'אבר עם 92. מספר אחת על הדשא. אתה מבין כאילו את הפער בין מה שעמיגה מנסה לומר, שבענת כדור הוא היה הרבה פחות אפקטיבי. השאלה מה האלטרנטיבה? האלטרנטיבה היא שואו. אבל שואו, לא אבל, שואו בהקשר הזה של ענת כדור היה עובד יותר טוב אתמול. אני זוכר שדיברנו על כל הסיפור הזה שמה ששואו פחות מביא למגרש זה אגרסיביות הזאת במרכז המגרש, ואתמול גם זה היה נדרש. שואו יותר נעים עם הכדור. כן, אבל גם הוא יותר, אבל גם יותר נעים לשחקני היריב, והוא פחות מפריע להם. נכון. אז אתמול בעצם הדילמה הייתה בין מניע כדור טוב להתמודד עם הלחץ, לבין מישהו יותר אגרסיבי בקישור. זה בחירה, הבחירה וואלה קשה. בחירתו של סופי. כן. ובסדר, זה לא עבד 100% טוב עם אלי, אני מסכים, הוא איבד הרבה כדורים, ויכול להיות שעדיף מניע כדור שם. מסכים. תשמע, זה קצת מחזיר אותנו לתחילת הפרק, שבאת ואמרת, גם שש, זה חלק מהדברים שאין לך עונה. ואתה מוצא כל מיני אלתורים, בדמות אלי, או שואו, שלא נכנס מספיק טוב. סונגרן עשית בחלק. סונגרן היה שש, נכון? כאילו זה... ואתה משלם שכר לימוד? כן, אתה משלם שכר לימוד. אבא נקפטה, נקפטנה. אז אני חושב שאתמול... אתמול אהבת אותו. אני אגיד לך מה. ברור, אני מי שיכול לא לאהוב אחרי הספיטה באוזן הזאת. אני אהבתי אותו על המגרש, לא אהבתי אותו מחוץ למגרש. כי אני חושב שאני לא אהבתי את ה... התבטאות? כן, אבל המגרש זה אמוציו, שחקן בית. לא, אין בעיה, בסדר, סכו, אני אומר לו, פחות התחברת. אין מה לעשות, בתודה, אתה בא אחרי משחק, גם המשחק היה מאוד אמוציונלי, וכאילו זה סוג של הרגשה שנגמר, וזה באמת היה סיכוי האחרון, וזה סוג של, אתה יודע, נאום כזה סיום. והוא קצת, אתה יודע, השתחרר קצת מכל העונה הזאת, וכל מה שעבר, אבל אני, בוא נדבר רגע על מה שהיה במגרש, ואחרי זה אני אגע באמת במה שהיה מול המיקרופון. אני חושב שאליאור רפאלו, ואתמול, ברמה הכללית, חוץ מהמצב של דין דוד שהוא סידר, אתה ראית גם בחצי הראשון את העייפות, ואת הנגיעה הראשונה שהיא לא הנגיעה של אליאור, של תחילת העונה, וזה גורם ישיר של באמת כמות המשחקים שהוא שיחק, שהיא לא פרופורציונלית, לא רק לשחקנים בגילו, אלא לשחקנים שהם יותר צעירים כמו חלילי וחבר'ה כאלה שאתה רואה אותם באמת שנפצעים וזה לא פשוט בכלל. הוא עוד יחסית שומר על עצמו. נכון, והוא גם יודע לנווט את הכוחות ומתי להוריד ומתי להרים. לגבי הפעולה
שאתה יודע, כולם מדברים עליה, אדום, לא אדום, אני חושב שדיברנו הרבה מאוד במשחקים, ושאתה צריך את ה... רוע. את הביצים. רוע. עזוב, רוע. ביצים. אתה צריך אנשים עם ביצים. אבו פני, חזיזה. חזיזה. אין לך את זה מתחילת העונה. אין לך שחקן אחד כזה בסגל. נכון. היה לך קצת שרי נגיעות, אבל זה גם לא מספיק בשביל זה. ואתמול אירו פאלוב בדקה 60, הבין שצריך משהו כדי... קודם כל, יצא, קודם כל בוא נשכח, הוא מאור עקיבא. יצא לו כל האור עקיבא אתמול. לגמרי, לגמרי. הוא בא אליו, ואני, לדעתי זה לא אדום, כן, לבוא, יש הרבה מאוד מקרים כאלה, תוך כדי הרבה מאוד משחקים. הצהוב זה צהוב, צהוב מוצדק, לא יותר מזה, אבל מה שקרה אחרי זה, ואם מישהו יסתכל ויחזור לריפלי, ויראה את ליאור רפאלוב, באותו רגע קפץ השלטר שם. והוא בא לשחקנים, ואחד אחד ואומר, בוא נפרק אותם. כאילו, בוא נצח את המשחק הזה, ואני חושב שזה מה ש... קלאסיקו, חברים. בגלל נכון? זה, אדון ליאור רפאלוב לא מפסיד במכבי תל אביב, כי הוא בא שמה, לפרק אותם. כי הוא בא לפרק אותם. כי זה מה שהוא גדל עליו. עכשיו, המשפט, כאילו צמד מילים הקטן הזה, הוא מבטא הלך רוח. וזה הלך רוח שחסר לשחקנים שלנו. אני לא מפסיד להם. בוא נפרק אותם, ואתה יודע, זה כאילו הכי רחוב, והכי זה, והכי שם. זה אומר, חבר'ה, זה שלנו, בוא ניקח את זה. נקודה. זה, אתם רואים איך המשחק מתגלגל פה, זה שלנו, בוא ניקח את זה. זה כאילו קצת יותר פנסי להגיד זה ככה, אפשר להגיד את זה פשוט בוא נפרק אותם. אבל... לא, זה מה שהשחקנים רוצים לו לשמוע באותו רגע. חד משמעית, מה, 10 דקות אחרי זה, בא ישר של חלילה. אתה יודע, קשור, לא קשור, זה כבר... לא, תחשוב איך דבר כזה משפיע על שחקנים, כמו חלילה. כן, אתה רואה את הקפטן שלך, שחקן בית ותיק מאוד. הוא אומר, בוא נפרק אותם, בוא נגמור את זה. אז אני אתן לך, אני חושב שאתמול זה באמת היה קצת תמצית שלי, אחד לוקח עליו את האחריות, שתיים, לצערי, במשחקים האחרונים, ליאור קשה לו כשמאמיסים עליו פיזית, או כאילו גם כשלוחצים אותו פיזית, או עם 19 ריבודי כדור, זה לא הוא הראשון בקבוצה יחד עם אלי מוחמד, זה קורה לו קצת לאחרונה יותר, כי עוד פעם, אני חושב שהוא כבר לא בנוי לעומס הפיזי הזה, אבל יחד עם ה-19 ריבודי כדור האלה... הבאת אתמול המון כדורים. המון כדורים. חצי ראשון להחליט. נעלו אותך. הוא עם 6 מסירות מפתח. זה נתון שאני לא זוכר כמו בהרבה זמן בקבוצה. זה נתון שאני לא זוכר שהיה אתמול. כן, זהו. זה מסירה לדין, כאילו מה... זה כולל הקרן ו... לא, לא חושב שזה קרן. אני חושב שזה כולל כמה כדורים כמו... לא כל כדור זה... לא, ברור שלא, אבל אתה יודע, חוץ מהכדור לדין... לא, היה לו עוד כמה כדורים חשובים. כן, כאלה מסוכנים? כן, יש לו 6 מסירות מפתח אתמול, שזה נתן. זה המון. שאנחנו לא ראינו, וזה מה שהוא נותן לקבוצה. כשאמרתי שצריך לשחרר אותו, לתת את המסירות, שם זה צריך לבוא לידי ביטוי. אגב, יש לך שאלה אחרת. אם לא, הוא מי ייתן? שזה מתחבר לדיון... לא, זה מה שבאתי לשאול. מה אלטרנטיבה? קינדה? אני לא אחזור. כאילו, שוב, לא מזלזל באף אחד, אבל... השאלה תמיד זה מה אלטרנטיבה. ליאור עייף או קינדה רענן. קינדה תורם למשחק לא במקום של מסירות מפתח. אגב, לקינדה הוא מוסר לא רע, רק שתדע, אבל הוא... עדיין לא ראינו את זה. במכבי חיפה הוא לא עושה את זה יותר מדי, הוא לוקח על עצמו יותר את הדריבל ואת הענת כדור הזאתי, וליאור מכניס את החוכמה ואת הבינה. את הניסיון? ואת הצביטות באוזן. לפעמים צריך, לפעמים צריך. עדיין לא ראיתי מישהו שצובד שחקן אחר באוזן. זה פעם ראשונה. סוארס זה הנושך. זה אולי אור עקיבא סטייל כזה. זה נשקל נשיכה. אני אגיד לך למה. הוא פשוט, לדעתי, הוא גם עצבני וגם חכם באותו רגע, והוא יודע... כן, לא ייתן סתירה, אני אתן... הוא יודע שמשהו טיפה יותר אגרסיבי מזה, זה כבר אדום, כי הוא הרי בא לרדוף אחריו, הוא רדף אחריו, זה היה ברור שזה לא קשור לכדורגל, אז... 3% יותר אגרסיבי מזה, זה אדום. הוא נתן את הגרסה הצהובה לאדום. בדיוק. יפה. מבין? אח שלי, אני פה בשביל הדברים האלה. הגרסה הצהובה לאדום. יפה. בדיוק. אני חושב שהוא יכול להגיד גם שהוא ניסה לעשות תנועה לעומק, והאוזן של איזה... עמדה לו בדרך. הוא ניסה להזיז לו את האוזן. יש תומחת אוזן לסבורית. כן, לא פרה. אוזן אוזן, רציני. שומע טוב. שומע טוב, זה יפה. בוא נתקדם. בוא נעבור לאיש הפלדה. שמה, מה נשאר? מה קורה עם הנתון הספק שקרי, ספק הזוי, ספק היסטורי, רגל חלשה, מה מספרים לנו פה, אמיגה? אתה מכיר את זה שגם סבתא שלי מרוקאית, וזה, אתה יודע, נולדו במרוקו ושיקרו בתעודת זהות, אז ראשון לראשון. זה בדיוק זה. אז רשום לו בטרנספר מרקט רגל חזקה ימין, נו ו. שמה, זה הזיה. נו ו. 7 שערים מתוך 8 ברגל שמאל החלשה, ואחד בפנדל. אין לזה אח ורע בשום... פנדל בימין, כי זה כביכול הרגל. כי זה הטבעי, כן. מה קורה שם? איך הדבר הזה קורה? אמרת שזה קשור, רגע, אמרת שזה כן קשור לפציעות האלה שהוא סוחב. יש בזה היגיון. אני אומר שיכול להיות שהוא קצת פצוע בימין, ואז הוא בועד בשמאל. מכריח את עצמו.
אבל אני לא מכיר אף שחקן שגם שהוא מכריח את עצמו ברגל החלשה, הוא כזה חזק איתה. טוב, הוא בועט מהמקום. כאילו, אתה יודע, לקרוא... הוא בועט מהמקום. לקרוא לזה הרגל החלשה זה... זה הבלוף הכי גדול בהיסטוריה, אני לא יודע מה להגיד על הדבר הזה. כאילו, אם להציל את הבלטה שלו, נכון? לחלילי, כאילו יש לו בלטה, הוא לוקח אותו איתה, הוא לוקח אותו איתה, הוא לוקח אותה איתו. לאן שזה? שם אותה ובועט, שם אותה ובועט. זה לא אמיתי, אני לא יודע מה זה הדבר הזה, כאילו, באמת, אני אומר לך, לא ראיתי כזה דבר בכדורגל, שבן אדם מפקיע ברגל החלשה שלו, הרבה יותר. את כל הגולים, מה זה? בליגה את כל הגולים. יש לו 14 שערים, 6 בישולים בכל המסגרות, זה נתון פסיכי. וגם, ונת בחורה על בן 19. מעבר לזה. זה הוא לא פה. אני שדיברתי על זה שבקבוצה הזאת יש הרבה פחות קילר אינסטינקט מהעונות הקודמות. מה שנקרא 10 קבין של קילר אינסטינקט ירדו על העולם, 9 על מכבי חיפה, 9 לקח עלי. ממש. הבן אדם, קילר של מני טיים, תזכור את כל הגולים שלו בעונה הזאת, בתחילת העונה באירופה מול זה ומול שם ברגע שאתה צריך אותו, וכל גול... השלושה האחרונים אגב בליגה. כל גול קילר, כאילו קילר במאני טיים, זה רגע שאתה צריך אותו, בגרות של לא אופיינית לגיל הזה, בלבלים אחרים, רגל שמאל שלא אופיינית לרגל החלשה הזאת, בלבלים אחרים, ואין כבר מה להגיד, רואים שהוא סוחב עליו איזה פציעה, אגב אתמול הוא חטף שם איזה מכה, לא שם איזה דקה, 50-60, והוא כאילו סוחב את עצמו. שהיו בטוחים שהוא קצת מסתלבט, ובסוף ראית שזה השפיע עליו כל המשחק. סוחב את עצמו, ולא מצליח לעשות את הדריבלים האלה, גם דיברנו על עומס, גם איזה מכה ברגל, גם זה, אבל בסוף, בום. לא נגמר. האיש מכונה, מה? האיש מכונה. זה פשוט לא יאמן, תודה, זה... גם אתה יודע, אנחנו מדברים פה על גולים בשמאל, שהם כביכול כאילו רגל חלשה וזה והכל טוב, אבל תראה איזה גולים בשמאל. היה לו את הגול נגד מכבי נתניה, שהוא הדביק שם, אתה יודע, לחיבורים. היה לו נגד ביתר. נגד ביתר, שזה כאילו גבולי על חוץ ה-16. היה לו נגד ריינה לשבוע שעבר, שזה גם כזה חצי, אתה יודע, מזווית בלתי אפשרית, אולי זה היה קצת בתוך ה-16. זה לא היה, זה היה מחוץ, דעתי גם. מחוץ ל-16, והיה לו נגד חדרה, והיה לו אתמול. אני גם נגד פיורנטינה, לא? אתה פיורנטינה. מהקו. תקשיב, זה פסיכי. זה פשוט לא יאמן מה שהילד הזה עושה, ונשארו לנו... ינו ממנו מאוד הבלגים. ולנו נשארו עוד 8, מקווה שלא, בוא נאחל לו החלמה מירב, שזה לא איזה משהו רציני, אבל אם לא, אז לנו נשאר עוד 8 משחקים ליהנות מהילד. חבל שהוא עוזב מפה רק עם תואר אחד, כי זה שחקן שאתה יודע, הוא ייקח עוד הרבה תארים בקריירה שלו במקומות אחרים, אבל אנחנו זכינו ליהנות ממנו עונה אחת, שזה גם הרבה, דיברנו את זה בפרקים הקודמים, מכבי תל אביב לצורך העניין מאוסקר גלוך, שהוא גם מילוי, ליהנות ממנו חצי עונה בלבד. אז אנחנו קיבלנו עוד איזה חציון. וזה הכדורגל, שחקן שלא היה בתוכניות שלך להרכב הראשון בשום צורה, מחליף, אתה יודע, טיפו נקבל פירורים של... הוא היה במקור בתוכניות להפול על דעתי. כן, לעונת... משלה. שתראה מניעה. תבין, אני מדבר לך, הוא היה במקור, בתוכנית, מה שנקרא, באקסל של תחילת העונה, היה רשום ליד הזה שלו, אפולה. אז היה. אז היה. כל הכבוד, זה הכדורגל. כן. זה הכדורגל. אגב, מדברים על... הוא 19 מאבקים, הראשון בקבוצה, התקפים והגנתיים כמובן. דיברנו על ג'אבר שהוא שני, אז זה רק לענן חיילי ברמת המאבקים. פיזי ברמות. ואתה יודע, הוא 19, ג'אבר 16, והבא בתור זה 10. זאת אומרת, הם בפער מהבאים בתור. אז הוא סוחב איתו משקל חבל הזמן ושפול הילד. וכל זה עם פציעה וכל זה עם, אתה יודע, מחשבות על העונה הבאה כבר, ותשמע, הילד חזק מנטלית, חזק פיזית, כל הכבוד. אז משמעית, נעבור לדין דוד. בוא נסיים בעדין דוד. מה זה עדין? עדין, אחור עדין, אחי, ג'נטלמן. מה זה? איזה החמצת שמיים מהפיירו, הייתי גומר אותו. הוא כאילו מול מכבי תל אביב, אתה יודע שראיתי כמעט כתב לך, אם זה פיירו, אתה שוחט אותו על ההחמצת, אבל אני אדבר במקומך. יש משהו בדין דוד שכאילו נסלח. כי הוא לא זר. והוא גם נתן לך הרבה. גם פיירו. פיירו נתן הרבה, חביבי. בסדר. אני אשל לך להודות, אבל בוא. קודם כל, הוא נתן הרבה שערים, וכל בסדר. הדיון על פיירו, מבחינתי, הוא אחר לגמרי. בסדר? נכון, אבל, כרגע, אני חושב ששוב, דין דוד, היה לו רגעים, גם נגד, אגב, פיירו נגד מכבי תל אביב לא נתן לך כלום. עושים את הדברים על השולחן. אבל אני אגיד... פיירו השנה לא שחק נגד מכבי תל אביב. במקום אמיגה, קשה לקחת שחקן שלא שחק כל כך הרבה זמן. אלה הם כן הוא פיירו. החדות נפגעת. החדות נפגעת. כן, כמה שמעית. אתמול זה היה חוסר חדות משווה. כאילו תפורים עליו הקטנות האלה, אבל... הוא גם אוהב נוקב תל אביב, בוא. מאוד. יש לנו נתונים טובים נגדם. חובב הז'אנר, כן. תל אביבי. אוהב את הצהוב, כן. אז מה נסכם ונאמר? שחקן לא חד, לא בכושר. אין יותר מדי מה לשפוט אותו. לא. ושוב, זה הבעיה שעוד...
שתוסיף לזה באמת את הרכש הדל שהיה בתחילת עונה, והרכש לא מספיק טוב אולי, שגם אתה מגיע למאני טיים. פיירו סיים את העונה? כאילו, מה קורה שם? אומרים שהוא קשיר ליום שני, אבל אמרו שהוא גם יהיה בסגל אתמול. אז אתה יודע, אז אומרים, נכון. חזיזה בספק. לפי הכתבות, זה גם חג'יג'ה. חג'יג'ה. חג'יג'ה זה חזס וחזס. וואו! כן, יפה. חג'יג'ה. גם שרונוב אמור לחזור. אריק שרונוב. אתה יכול להכליל את שניהם, כי זה אותו סטטוס. חג'יג'ה, הם מוכנים לסגל, כי מה כל משחק הבא, כאילו. הם בספק מתחילת מאוגוסט בערך. אני מת על הכתבות האלו, הוא כבר מתחיל להתאמן עם כדור, מתחיל להתאמן עם... התלוצץ עם רובב. עם איזה כדור? אולי זה הפיזיו, זה הכדור של הפיזיו, אחי. שמה, זה ענק, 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 ענק. זה אפושים ב... זה הבעיה, שהם כל העונה רק מתלוצצים, הם רופאים, אחי. לא ראיתי אותם דקה על הדשא, תן לי רגע... אין שום סיבה להתלוצץ. אולי שיתלוצצו איתי רגע קצת, אחי. שיתלוצצים עלינו. שיחזרו לשחק כדורגל. שיתלוצצו עם דגו, לא עם הרופא. חבר'ה, נסכם ונאמר שכרגע אתה בשלושת רבע דרך מול מכבי תל אביב, נתונים, אתה יודע, בוא. בשעה ושלושת... סקת שבע מתשע מול מכבי תל אביב. אליפות כנראה לא תהיה פה, אבל אמרנו, זה יצא הפוך. כשאתה לקחת אליפות... הפסדת להם, הם יקחו אליפות ולא מנצחים אותך, די דומה. נשארו לך שלוש. נשאר יצא מיופר שזה קצת כבוד וקצת על היוקרה. וגם דרבי. ודרבי? לא, וברשם. לא, אני אומר, מבחינת המשים. מבחינת הדברים שנשארו מעניינים. פיקנטריה. כן, כן, כן. ולרנש, שאולי, ורנש אולי סוף סוף נוצאים עם נקודות. או שאולי ניתן להם גול, אבל פעם באף פעם אתה נותן להם גול. לא, נתת, חלי לי פעמיים, אבל הפסדת פעמיים. אני אגיד לך שסוף סוף גם השבת כיף שזה בשש או רבע לשש, וכיף לקבוע עם הילדים. מה יש ברבע לשש? המשחק ב... יש משחק ביום שבת מוקדם. סוף, כיף לקבוע עם הילדים, מדי פעם, כאילו. קפצה לי בטרנר ביום שני. אתה יכול לצמצם לשבע. שמע, רק אם היית... אתה יודע, תוך כדי המשחק אתמול, אתה יודע, דקה 70 וזה נותנים את הגול, ואז מתחיל הרישום. אם אנחנו נותנים פה גול, ואז אתה יוצא מפה, אתה יוצא, אתה מנצח את סכנין ביום שבת, ואז הם מפסידים בטרנר, ופתאום מגיעים לסמי אופר, זה יכול להיות... חבר'ה, אבל זה הכי בכדורגל, נו. לא, עזוב אותך. אבל אי אפשר בלי זה, אתה יודע. לא תחלום ולא תרצה מה נשאר. הוא צודק, הפנטזיות, זה הכיף של הכדורגל. אז איך אתה מנהל את האחי, בוא, אפשר להגיד, גרבג' 2 שנשאר לך. בידיעה, אתה דאגו. מה זה, בפול פאוור? גרבג' 2, שיש לך פה את ברק בחר לכתף. לא משנה, פול פאוור. מה קורה? פול פאוור, מה השאלה בכלל? אין שאלה. לא, לא אמרתי שאני, אתה יודע, ברור לי שהוא יוריד רגל. אבל אתה יודע, זה קשה. צריך לדבר על זה, בוא. אני חושב, עוד פעם אנחנו, הנה, סגרנו מעגל לתחילת הזה. הפרק קלוז'ר. הפרק קלוז'ר. קלוז'ר. הנייס גיי של דגו, לרגע לא ראיתי אותו, אף פעם מוריד רגל מהגז, או לא משתלט על השחקנים ולא נותן להם מוטיבציה. ואני חושב שהנייס גיי שלו... הייתה פעם אחת שהוא נפל בתקשורת, שהוא אמר נגד סכנין, אנחנו נבוא, ננסה... אוקיי, כל אחד יש לו טעות אחת. אני מדבר כאילו לאורך התקופה. סכים. אני חושב שפה, אם עושים קלוז'ר באמת, היכולת שלו להשתלט על חדר הלבשה ולתת מוטיבציה, היא קיימת, ואנחנו רואים אותה גם מול מכבי תל אביב, גם משחקים אחרונים, והיא תבוא לידי ביטוי גם בהמשך. אתה מנסה להרוויח כמה שיותר את השחקנים שאתה בונה עליהם מעונה הבאה, התחילו החישובים, דבר אליי קצת ברמה הזו, שאתה עולה להם, אתה יודע, אתה עולה הכי טוב שאתה יכול כל משחק. אני עולה פול פאוור הכי טוב שאני יכול. מה יהיה, יהיה. תשמע, אמרנו, נגענו בזה בפרק הקודם, גם שיש הרבה מאוד שחקנים פה שהמקום שלהם לא מובטח עונה הבאה. זה מה שאני אומר, השאלה... אז הם צריכים לתת את התחת, כמו שאתה יודע... אתה אומר צעירים ותיקים, לא משנה עכשיו איזה. כן? מרפאלוב חמד ועד... לא, רפאלוב, תשמע, גם הריחו לו חוזה עכשיו לא מזמן, אז כל השאר, כל השאר שהם, אתה יודע, מתנדנדים. וכמו שאנחנו שומעים ורואים, יש מאמן ישן חדש שכנראה הולך לחזור. מתנדנד על הקווים. מתנדנד, כן, מתחיל כבר להוריד את האימונית. אז... מרגש, עכשיו אתה הפוך את זה, זה מרגש. הוא כבר פשט האימונית לגמרי, אחי, בוא... הוא כבר ערום. הוא מרציאנו, אני במקלחות, אחי. חכה, הסטורי, הסטורי של 545 בדרך לקצף, אחי, הוא ממשמש ובא. בטח, זה הדיבור. זה שווה ערך לסטורים שלך ברכבת, עם המשפטי מוטיבציה. אתה יודע, אני קם בבוקר, רואה את המשפטי מוטיבציה של יאני, ואני אומר, יאללה, אני קם עמיד עכשיו, אני קורא איתו. כן, אם זה ככה, אז אני אמשיך, זה עושה את העבודה. הוא כבר ברכבת, אני רק מתאפר את העבודה. עכשיו מתחיל לעקוב אחרי יאני, בוא... הוא גם כרטיסן, הוא גם הכל. מודיעים לי באיזה שעה היא מגיעה למוצקין. בוא נדבר רגע משפט ורבע עד יום שבת. עזוב, אין יותר מדי מה להתכונן. כאילו, זאת אומרת, יש מה להתכונן. אין מה לדבר יותר מדי. יהיה לזה זה משאלו. אתה רוצה קצת, בוא נאמר מה יש שם? אני חושב שזה יהיה... מה עשינו עם סכנין העונה? ניצחנו בדוח ה-3-0, והפסינו 1-1 בסמי עופר. עם הגול שקיבלנו מ-40 מטר, ששריף קיוף... נכון, נכון, שהוא שמט כזה, משחק ראשון או שני שם. לא, שפאון נתן לנו גול מ-30 מטר, שריף אמר קצת מחוץ לשער. נכון, נכון, מהעיבוד כדור של שון. זה אחת אחת. עיבוד כדור של שון גולדברג. כן. ראה ערך קלוז'ר למה שאמרת לך, שחקנים מאבדים נקודות לפעמים.
עבור המאמן, או לא עבור, אלא... אה, כן, אבל שוב, אף אחד לא פוסל את זה. אף אחד לא, סליחה, אף אחד לא... אף אחד לא אומר אחרת. היה פה חוסר מזל על דברים שאצל ברק היו הולכים אחרת והפוך, אבל... אבל זה המצב. בסוף, איך אמיר אומר והוא צודק, בסוף מבחינת התוצאה, כי אין מה לעשות. ספורט, אתה מודד בסוף, הצלחת, לא הצלחת. יכולים להיות מיליון דברים בדרך. הלוואי, ואתה יודע, אם באמת זה מה שקורה ובחר מגיע והכל טוב, הלוואי ונקבל את דגו, אתה יודע, מלדלת הראשית, עוד כמה שנים עוד פעם, כי אני נהניתי ממנו ברוב העונה. אני עוד לא, אתה יודע, אני עוד לא רוצה לסכם, עוד לא נגמרה העונה, וגם אף אחד עוד לא הכתיר את ברק, המאמן החדש של מכבי חיפה. אבל נהניתי ממנו, עד היום נהניתי ממנו הרבה יותר, אתה יודע, מאשר סבלתי או ביקרתי או דברים כאלה. מאשר 10 מאמנים אחרים שאני יכול לחשוב עליהם. מסכים. מעבר. חד משמעי, אתה יודע, רק אתמול, ניתחנו את אתמול, ורק אתמול אתה אומר כמה דברים שהם תביעת אצבע. התכוננות בתחילת משחק, שינוי באמצע משחק. כן, בסדר, סבבה. הרבה דברים טובים. יום שבת, מה 0-0 עוד פעם? מה 0-0 הידוע שלך או ש... לא, אני אחרוג ממנהגי, ואני אגיד שמכבי חיפה תשיג את הניצחון הראשון שלה בפלייאוף ביום שבת. אני רק רוצה להגיד ש... ברשותכם אני רוצה לפלפל את זה, תן לי שבת סכנין ותן לי שני טרנר. סתם ככה בשביל האווירה. אז אתה אומר ניצחון של מכבי ביום שבת. כן, 2-0 כזה. אוקיי. 2-0, וטרנר... תיקו... תיקו עם אדומים. תיקו עם אדומים. תיקו. קניתי. אני חושב ש... זה די מסיים את הסיפור גם על המקום שנראה לי. שלישי, נכון. כמה עכשיו במקום הזה? 4 הפרש? 4 או 5. זה הפוך את זה ל-6. כן, זה די סוגר את הפינה. כן. מה אומר מלאצ'י? אני אומר לך שלמיטב זיכרוני, בשנים האחרונות לא ניצחנו משחק שבת מוקדם. לא, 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 זה תיאוריה שאני אעמוד על זה. פול ירושלים. אני אעמוד על זה, ושבת ב-6 זה לא נקרא משחק מוקדם. זה לא שבת ב-4. שבת ב-3, מתכון לאסון. אני אגיד לך למה, אני זוכר את זה אגב טוב. באת עם הילדים. כל פעם אני אומר, בטח מביא את הילדים, את כולם. אני אתן לך את הרשימה. גם את הקטן יותר. הפול ירושלים. הפול ירושלים, יש לך ריינה. הפול נוף הגליל. נוף הגליל. כל נפלת שם באופק, גם מכבי תל אביב העונה. ריינה לדעתי. מכבי תל אביב עשו תיקו עם סכנין. ריינה לדעתי בעונה הקודמת היה מוקדם אחד, אם אני... כן, כן, אמר, ריינה, הפועל ירושלים, ריינה. כן. הפציעה של סאן הייתה ביום שבת ב-3. שאלה אם 6 נחשב מוקדם. לא, אמר, 6 זה כבר פתיחתו של הערב. לא, לא, עזוב, זה כבר, אתה יודע. אמנם שבת הזאת מאוחר, אבל 6 זה כבר פתיחתו של הערב. למרות שעדיין יש אור. בזה, כי אנחנו בשעון קיץ. אור עמיגה. אז אני אהיה שם, תבואו. אני אהיה שם. אז אני חושב שזה... אז בוא נסכם ונאמר 2-0 ירוק, אחת בטרנרים מפצועים וצהובים, כן. 2-0 ירוק, אני איתו. אופה. לגבי שם, אני אלך בשביל הפנטזיות והכיף, 1-0 או 2-0 אדום. אוהב להפנטזיות שלך? לא, לא, פנטזיות אתה יודע, פרופורציה בזור. דיברנו על ההקשר הזה, אחי, של 1-0 אדום. ואז הנה מתחיל, תראה מה מיגה עושה עכשיו. שבע, ואז הם מאחים את ריינה. אנחנו איפה? אני אקדים ואומר שאין שום סיכוי, כן? אני חושב שדרבי. אני אקדים אבל ואומר שאין שום סיכוי. לא, הם מאחים את הפועל חיפה, אז אתה ב... נו. הם מאחים את הפועל חיפה, אז אתה בטרנר. אה, מחזור אחרי זה אנחנו בטרנר? הם מאחים את הפועל חיפה. הם אחרי בר שבע, הם מאחים את הפועל חיפה. ואז הפועל חיפה בטח יעשו הכל כדי לנצח. בטח, מה זה? כמו תמיד. אוהבים אותך מאוד. עגבניות מיובשות. יעלו עם ירוק לבן. עגבניות מיובשות. עם כל ההסתלבטות לפועל חיפה, פעם שעברה, אם לא הגול הזה שנפסל להם ב... כן, כן, עם גול עשר, נכון? ב-2-2. מסכים. מסכים. אגב, זה יכול להיפתח גם אחרת, מ-2-2 ויותר טוב לכיוון הפועל חיפה, אבל בוא נסיים עם התוצאות שלי. אני אומר 2-1 ירוק. שוב, לא כזה פשוט, אבל ננצח. אבי אל זה מובא לסמי אופר. אני זורם את... וואו. וואו, בורח כבוד לגמרי. פיקנטרי. אם אתה ביל על הקווים. אלוף, איך הוא התעצבן על ההפסד שלהם עם הפאול של גולאסה שלו? אך להביא את זה אמרו. צודק לגמרי. ו-1-0 בטרנר, אני איתך. זאת אומרת, לצד האדום, שהוא בעצם הצד הירוק במקרה הזה. שוב, האשליות והמחשבונים יצאו החוצה, אבל ייכנסו אחרי שבוע עוד פעם לתיק של הילדים. ופה זה ייגמר. חבר'ה, אין לי איך לתאר לכם כמה נהניתי. תמיד כיף. תמיד, אתה יודע, להסתכל סתם במספרים, זה אחלה. תודה רבה, רבה, רבה. שוב, נקדיש את הפרק לחיילנו ולאזרחנו, ונאחל בשורות טובות לעם ישראל, כי בתכלס בסוף, אמן ואמן ואמן, זה בסוף מה שחשוב. תודה רבה, אור עמיגה, תודה רבה, מלאצ'י. המשך שבוע נעים.